אוקיי, אז שלום לכולם. יש לנו עכשיו חברותות אחרי צהריים, מדי יום, החל משעה 5:15. אתם מוזמנים. השיעור הראשון ככה יהיה באווירת ארון קודש, אבל בעזרת השם, מה שנוכל לשדר את החברותות, וככה נוכל ללמוד ביחד. פרי חכם מאמרים, זה ספר מאוד מיוחד, מדבר על מדרגות בהשגה רוחנית, בנבואה, בהשקפה היהודית, הנשמתית והפנימית. בעל הסולם, כידוע, הוריד לנו את הדברים בצורה מאוד טהורה, מצד המוחין, מצד החוכמה, כמו האריזל, שמציל אותנו מן המוחין, אבל הרבש בא והציל אותנו יותר מהלבבות, דומה לבעל שם טוב. אז אין יותר ראוי מלהתחיל לקרוא את הקדמת הרבש, רבי ברוך שלום הלוי אשלג, לפרי חכם, ובעזרת השם להתקלל קצת בדבריו. בגדול זה שיעור שהוא מעין למתקדמים, אבל אנחנו נשתדל להסביר מה שאפשר. אם יש לכם שאלות תשאלו, אז אנחנו נתחיל בלימוד. אומר הרבש, ישמחו החברים ויגילו התמימים, ידידים אוהבים יגילו בראותם דברים נחמדים, מאמרים שכתב כבוד קדושת האמור זצ"ל. ואני, אין אני בא לספר בשפחו של כבוד קדושת האמור זצ"ל, אשר שיחותיו ודבריו הקדושים מאירים בדורנו זה, דור האסתר והחשכות. ובעניין זה של אסתר וגילוי, שמעתי מפי קודשו בערב סוכות, שנת תש"ג בירושלים, בעת שנכנס לסוכה לראות אם היא עשויה כהלכתה. ואמר שיש בית בחינות בסוכה. א', ענן, בית, פסולת, גורן ויקב. וביאר. א', ענן. ענן הוא אסתר, דוגמת הענן המסתיר את אור השמש. ואם האדם יכול להתגבר על בחינת הענן, הוא זוכה אחר כך לענן הכבוד, שהוא בחינת התערותה דלעלה. זאת אומרת, הענן, יש לו צד שהוא מסתיר את השמש. השמש זה כמו האנרגיה, החיות, האלוקות, גילוי ההשגחה שמתפשט לנבראים. כשיש שמש ויש משקפי שמש, אז בעצם רואים את הדברים ברורים. דהיינו, שיש יום, זה סימן כאילו שאומר שרואים את השגחת הבורא בצורה מלאה. כמו שביום, אתה רואה את הכל ברור. ואם יש לך חושך, אז אתה עיוור מגשש קיר, אתה לא רואה כלום. אותו דבר ברוחניות. יכול להיות שבן אדם יש לו נורות אולטרה סגולות בבית, אבל הוא חשוך לגמרי מבפנים. למה? כי הטלף האור מזיק לו, הוא צריך אור רוחני. לכן אומר, החמה היא כמו משל לידיעה, לגילוי. אבל יש בזה עניין שצריך להבין. אומר הענן הוא אסתר, דוגמת הענן המסתיר את השמש. ואם האדם יכול להתגבר על בחינת הענן, הוא זוכה אחר כך לענן הכבוד, שהוא בחינת התערותה דלעלה. זאת אומרת, הענן זה הסתרה. דהיינו שאני לא רואה את הידיעה, אני לא מרגיש את ההשגחה, אני לא מרגיש שהבורא טוב ומטיב. אבל אם אני יכול להתגבר על ההסתרה, זאת אומרת לעשות עליה עבודה של אמונה, של חיבור, עצם הענן שהוא מסתיר יכול להפך לענן כבוד. מה זה ענן כבוד? שהוא דווקא מגלה. מגלה את כבוד השם, מגלה את האמונה, את ההשפעה. והוא אומר שהוא בחינת התערותה דלעלה. יש התערותה דלעלה, התערותה דלתתה, הוא עוד לא הסביר, אז בינתיים נמשיך בכתוב. וזה בחינת מאן דאמא הנוהג בשיטא אלפא שנה, שהוא בחינת סוד שעדיין לא הגיע לטבע, הנקרא פשט. ובחינת ענן הכבוד הוא על ידי ההתערותה דלעלה, וזהו בחינת אלף השביעי מבחינת שיטא אלפא שנה. תכף נסביר מה זה אומר. שהוא כאשר זכה לכך מבחינת הפרט, שכידוע הכלל והפרט תמיד שווים הם, אבל הוא הנקרא מאן דאמא ענני הכבוד. הוא אומר שבחינת מאן דאמא נוהג בשיט אלפא שנה. מה זה שיט אלפא שנה? מה זה ישראל שיט אלפא שנה? ממה שאתה זוכר? זמן תיקון.
איך? פשוט זה זמן תיקון. זה זמן התיקון. זמן תיקון. זמן ההכנה. זמן נכון. שש זה בחינת ההגיעה, שיט אלפשנה זה זמן ההכנה. הוא אומר שהוא בחינת סוד, שעדיין לא הגיע לידי טבע הנקרא פשט. מה זה לידי טבע הנקרא פשט? דיינו שהדבר גלוי, שהדבר פשוט לעיניים. ובחינת ענן הכבוד הוא על ידי ההתערותה דלאלה. וזהו בחינת אלף השביעים מבחינת שיטה אלפשנה. הוא יסביר את זה בהמשך המאמר, מה זה אומר אלף השביעי מבחינת שיטה אלפשנה. אבל בקצרה זה כמו השבת של זמן התיקון. זה כמו השלמות שבדרך. שכאשר הוא זכה לכך מבחינת הפרט, שכידוע הכלל והפרט תמיד שווים הם, אבל הוא נקרא מאן דאימא דענני הכבוד. אוקיי, אז אומר יש בחינה א' שנקראת ענן, שנקרא מאן דאימא מבחינת שיט אלפשנה, ואמר שיש בחינת אלף השביעי שבשיט אלפשנה. הוא עדיין לא הסביר את המושגים האלה, הוא ירד אליהם בהמשך, אבל הוא קודם מחלק לנו את הדברים. אז יש בחינת ענן, זה א', ויש בחינה ב', שזה נקרא פסולת גורן ויקב. עכשיו הוא מסביר את זה. כן, בבקשה. מה הקשר בין התערותא דלאלה לבין לבין בעצם זה שזה שיטה אלפשנה? זאת אומרת, הייתי מצפה שדווקא נברא צריך לעשות עבודה שם, זמן תיקון. אז מה זה התערותא דלאלה בהקשר הזה? נכון, שאלה טובה. הוא ייגע בזה בהמשך, אבל דווקא אם אנחנו מדברים על הנברא, אז זה דווקא שהמלכות מעורבת, שזה כמו האלף השביעי. אז לכאורה דווקא התערותא דלתתא היא כאשר התחתון מעורב עם הרצונות הגדולים שלו, שזה דווקא מתאים לצד של שבת, אבל דווקא בשבת נחים, אז איך זה מסתדר? הוא יסביר את זה בהמשך, אז אני אענה על השאלה שלך עוד מעט. אומר ב' פסולת גורן ויקב, שהוא בחינת מן דמלכות, המתוקנת דווקא על ידי אמונה. הנקרא התערותא דלתתא. והוא בזמן שהאדם מוכשר מצד הטבע, היינו בחינת עצמו, שזה נקרא מן דנוקבה. והוא בחינת אלף השביעי, הנקרא וחד חרוב. כמאמר ז"ל, שיט אלפה שאני אב ואלמה וחד חרוב. כי לית לה מגרמה ולא מידי שהיא בחינת מלכות. אוקיי. אז הוא אומר, הוא התחיל לענות על השאלה שלך. הוא אומר שיש בחינה ב', שזה נקרא פסולת גורן ויקב. שזה בחינת התערותא דלתתא. שהוא נקרא מאן דמלכות המתוקנת דווקא על ידי אמונה. זאת אומרת, התיקון של התחתון של התערותא דלתתא זה דווקא מגיע על ידי זה שהוא מקבל על עצמו את האמונה. שזה נקרא התערותא דלתתא. והוא בזמן שאדם מוכשר מצד הטבע. היינו בחינת עצמו, שזה נקרא מאן דנוקבה, שזה מדרגה יותר גבוהה. יש את ההכנה, ויש אחרי זה, שזה כמו התערותא דלאלה, ויש שהתחתון משתתף עם הרצון שלו, זה נקרא התערותא דלתתא. שהוא קורא לזה מאן דנוקבה. למה? כי התחתון כבר מעורב פה. והוא בחינת אלף השביעי. כמו שבת, הנקרא וחד חרוב. כי לית לה מגרמה ולא מידי שהיא בחינת מלכות. הוא נקרא חרוב כי הוא לא מתוקן התחתון. הוא באמת צריך הוא בחינת גורן פסולת ויקב. הוא צריך לעבור תהליך. זה קצת כבד הלשון. הוא עוד מעט יסביר את זה בלשונו. הוא קודם כל מצוטט את הרעיון. על כן יש בחינת אלף השביעי שהוא בחינת וחד חרוב. שזה נקרא כמו גמר תיקון. ויש בחינת אלף השביעי שמבחינת שיטה אלפשנה, שהוא בדרך פרטי. דיינו, יש את השלמות. אלף שביעי זה כמו השבת, זה השלמות. יש את השלמות שבדרך, ויש את השלמות שבמטרה עצמה. עכשיו, עוד מעט יסביר לנו מה ההבדלים בין השלמות לדרך והשלמות במטרה. אבל קודם כל, הוא מסביר לנו את הדברים. אז יש אלף שביעי שנקרא חד חרוב, שזה כמו הרצון הגדול שצריך לתקן, השלמות, שהיא כרגע חד חרוב, כמו עולם הניקודים שהוא נחרב. זה כמו הרצון לקבל הגדול, כמו ההשתקקות הגדולה, שהיא כרגע לא מתוקנת. אז היא נקראת אלף השביעי. זה נתקן את זה בימות בתחיית המתים, נתחיל לעבוד על הרצון לקבל הגדול.
אז זה אחד. ואומר גם, יש אלף השביעי שמבחינת שיטה אלפי שנו, שהוא בדרך פרטי. וההבדל בין דרגות אלו הוא בזה שהשפע המושג בבחינת גורן ויקב הוא בחינת הטבע, היינו על ידי עצמו, ודווקא אם הוא מוכשר לקבל השפע הוא מקבלו. זאת אומרת, איפה שהרצון לקבל של התחתון צריך להיות מעורב, פה זה כבר עניין, שנייה אחת, איפה שהרצון לקבל של התחתון צריך להיות מעורב, זה כבר עניין שצריך הכשרה. אבל ההתערותא דלעילא זה משהו שהוא בא בהתקללות, שהוא לא על עצם הרצון. זה משהו שבא מלמעלה. אז זה יותר קל. אבל התיקון האמיתי זה דווקא שההתערותא דלתתא, שדווקא המלכות מתקנת. אבל כדי להגיע לתקן את המלכות, את הרצון לשלמות, יש הרבה הכנה שצריך לעשות לפני זה. לכן הוא אומר, שההבדל בין דרגות אלו בזה שהשפע המושג בבחינת גורן ויקב הוא בחינת הטבע. היינו על ידי עצמו, ודווקא אם הוא מוכשר לקבל, השפע הוא מקבלו. אבל בחינת ענני הכבוד, שהוא עניין התערותא דלעילא, למעלה מהטבע, דהיינו למעלה מהרצון לקבל, אלא מצד הרצון להשפיע, הוא יכול להשיג אף שאינו מוכשר. כי השפע בא מצד העליון, בסוד אני השם השוכן איתם בתוך תומתם. ואם האדם מתקן את בחינת פסולת, גורן ויקב, בחינת מלכות, מן דנוקווה, שהוא בחינת אלף השביעי, זוכה לאלף העשירי, שהוא בחינת גר. ונשמה כזאת יורדת לעולם באחת מעשרה דורות. עד כאן תוכן דבריו הקדושים. אז הוא ציטט את בעל הסולם קודם כל. אנחנו תכף נסביר בשפת החוכמה, שפת הקבלה, שזה יותר מובן מה זה אלף שביעי, מה זה אלף עשירי, אבל בפשטות הדברים, שיטה אלפי שנה זה זמן ההגיע, זמן ההכנה. שאנחנו בזמן הזה עובדים על הרצון להשפיע. שהוא רק התקללות, יותר קל לתקן אותו. זה משהו שבא מלמעלה. וכשאני רוצה לעבוד על הרצון לקבל, על ההשתוקקות הפרטית שלי, על הרצון שלי לאושר, זה העבודה שהיא קשה. היא תהיה בתחיית המתים. אבל הוא אמר, יש בחינת רצון לקבל, שאני משתמש פה גם בזמן תיקון. זה נקרא חפ דעלייה, מה שלומדים בפתיחה. וזה נקרא אלף שביעי שמבחינת שיטה אלפי שנה, הנקרא מאן דנוקווה. עכשיו הוא יסביר. מדברי קודש אלו יכולים להבין את גודל נשמתו של האמור זצ"ל, ובאיזה מדרגה הוא היה בעת אמירתם. כי כמה פעמים אמר לי שמעמיו לא אמר דברי תורה, מטרם שהשיג את הדברי תורה מפנימיות המדרגה. אנחנו נוטים להגיד הרבה דברים שאין לנו חתימה פנימית עליהם. כי אנחנו בלא לשמה, אז בסדר, מותר לנו, אבל צדיקים, בעלי השגה, הם לא אומרים מה שהם לא משיגים. הם לא מדברים באוויר. כתוב, כל מה שלא נשיג, לא נדעהו בשם. אז אם בעל הסולם בא ומספר לנו שיש משהו שנקרא אלף עשירי, זה אומר שהוא השיג את זה. אחרת הוא לא היה מדבר מזה. אנחנו מדברים על דברים שאנחנו לא משיגים, כי אנחנו קטנים, אבל הצדיקים, הם מדברים רק על מה שהם משיגים. וזה, הוא אומר, מדברי קודש אלו יכולים להבין את גודל נשמתו, שהוא זכה לגמר תיקון לאלף עשירי. אחרת איך ידבר על זה? ובאיזה מדרגה הוא היה בעת אמירתם? עכשיו הוא התחיל להסביר לנו את הציטוטים המאוד לא מובנים שאמרנו פה. ולהבין את דבריו באפס מה יש לפרש. שיש עניין שיתוף מידת הרחמים בדין, הנקרא מאן דאמא, שהיא בחינת בינה שהם כלים דהשפעה. זאת אומרת שנעשה תיקון של שיתוף עם מידת הרחמים, בכדי שיכולת לתחתונים להגיע למידת לשמה, כמו שמבואר בפתיחה לחומת הקבלה. אם היה נברא האדם מבחינת מלכות לבד, הנקרא מידת הדין, לא היה יכול לתקן מאסף כלל, כי לא היו לו ניצוצין של השפעה, והיה נמשל כבהמות שאין בהם מבחינת השפעה כלום. לכן הקדים מידת הרחמים שהיא בינה למידת הדין שהיא מלכות, ועל ידי זה נעשה הכשר לגוף האדם היוצא מבחינת ד' שיהיה כלול גם ממידת השפעה. זאת אומרת, הנשמה מחולקת לשני חלקים. לרצון להשפיע שבנשמה, ולרצון לקבל שבנשמה. למידת הדין,
ולמידת הרחמים, לחסד ולדין, לעצם והתקללות. ברוחניות יש כלים דפנים, שזה נקרא גלגלת ועיניים, שזה נקרא רצונות השפעה. לדוגמה, אני נותן צדקה, אני מתנדב למען הכלל, זה רצונות שיש בהם תענוג, יש תענוג גדול בהשפעה. וגם לפני הקלקול, גם זה היה לשם שמיים. אבל כשאדם בא להשתמש ברצון לקבל שלו, למשל לאכול סעודה, שם יותר קשה לכוון בענת להשפיע. יותר קשה לעשות את זה לקדושה. למה? כי זה עצם אצלו, הפרטיות שלו מעורבת. לכן, האדם כלול מצד הנשמה שבו, הרצונות להשפיע, ומצד הרצונות דקבלה. רצונות הקבלה, שזה נקרא מטרת הבריאה, זה נקרא מידת הדין. זה מה שהנחש גם בא וניסה לפתות את חווה, לקבל בענת להשפיע, להשתמש ברצון לקבל הגדול, שהוא נקרא מטרת הבריאה. שזה הרצון, ההשתוקקות לאושר עילאי. אבל ביהדות צריך לעקוד את יצחק. אי אפשר להשתמש ברצון לאושר. אי אפשר לקבל את הגר. עושים קו אמצעי. עושים מנעולה. יש תיקונים שעושים. למה? כי מקבלים את התענוג רק במסגרת הקשר לבורא. רק במסגרת האהבה. לכן אומר שנהיה תיקון מיוחד, שהמלכות, שזה מידת הדין, שזה הרצון לקבל, יתקלל ברצון להשפיע של הנברא. ואז נהיה עירוב. ועל מצד אחד, עליה וקוץ בה. למה? כי אם הדין מתקלל בחסד, אז לכאורה גם החסד מעורב עכשיו בדין. גם שאני משפיע עכשיו, אני עושה את זה כדי לקבל. יש פה איזה סיכון קטן. מצד שני, הרצון לקבל יתערב גם בהשפעה. זאת אומרת שגם הדין יתערב ברחמים. לכן, זה מה שמיוחד בנשמת האדם, בשונה מהמלאכים. כי המלאכים זה רק רצון להשפיע. רצון להשפיע, איך משה רבנו אמר למלאכים, אין לכם מה לקבל תורה. למה? כי אין לכם יצר הרע. המדרגה האמיתית זה דווקא מתוך השלילה, דווקא מתוך הרצון לקבל, דווקא מתוך ההשתוקקות, להשתמש בזה ולהקדיש את זה לבורא. זאת המעלה. בבקשה. שוב פעם, חוזר לאותה שאלה על שיטה אלפי שני. אז איך עכשיו אנחנו באמת מבינים את עניין של השפעה ומציאות שבאה מלמעלה? אני מבין שזה עדיין מעורב עם מלכות. אז מה זה מציאות של, של מציאות שבאה מלמעלה? התארות מדלתתא? לא, דלאלה. דלאלה, ומה זה, מה זה העניין הזה של מה שאמרת, שזה כאילו תיקון של רובו רצון להשפיע ולא רצון לקבל, אם עדיין יש שם רצון לקבל, כאילו איך נכון להבין את זה? אז המאן דאמא זה כמו כלים דפנים, כמו רצון להשפיע בעל מנת להשפיע, שזה רצונות השפעה. זה נקרא שזה בא מלמעלה, זה לא שלא צריך לעשות בשביל זה עבודה, צריך לעשות המון עבודה בשביל, כי הרצון לקבל מעורב בזה. אדם הראשון לא עשה בזה עבודה באמת, היה לו רצון להשפיע טבעי, לפי הרגש ידע מה נכון. לנו בגלל השבירת הכלים, קליפות וחטא אדם הראשון, באמת הכל מורבב. אז באמת יש איזה, קודם כל צריך לברר את הרפח ניצוצין מהטומאה, ואז באמת אפשר לעבוד איתם. אבל לגבי שאלה שלך, ההתערותה דלאלה, זאת אומרת מצד הרצון להשפיע. לכן זה נקרא דלאלה, כי זה כלים דפנים, כלים שבאים מלמעלה, רצונות השפעה. זה לא שאין שם עבודה. יש שם הרבה עבודה. תנסה לתת צדקה לשם שמיים, או להכין גלידה לחבר לשם שמיים. יש בזה עבודה. אבל זה הרבה הרבה יותר קל מאשר שאתה משתמש ברצון הפרטי שלך. אבל למה זה נקרא דלאלה? כי כאילו זה בא מלמעלה, זה כמו הרצון להשפיע, שהוא בא מהעליון. אבל כשאני משתמש בהתערותה דלתתא, שזה נקרא רצון לקבל, שזה נקרא התערותה דלתתא, שזה כבר אהבה, לא יראה. כי יראה זה התבטלות. אני מתבטא לעליון. אבל באהבה אני צריך לערב את הרצון לקבל שלי. אבל כל פעם שאני מערב את הרצון לקבל שלי, זה סיכון גדול. למה? כי יש שינוי צורה. עכשיו, האמת שמאמנים אותנו בגולות. מה זה גולות? האור נמצא תמיד בנשמה. זאת אומרת, הקוס קפה הזאת עכשיו, אם אני אהיה בעל השגה רוחנית, הקפה הזה לא יהיה לי יותר טעים. הוא לא בהכרח צריך להיות יותר גדול, יכול להיות שזה יהיה אפילו כוסית יותר קטנה. מה ישתנה? הנשמה שלי תפרש רגש אחר
מהקפה הזה. הנשמה שלי תפרש רגש אחר מאשתי. הנשמה שלי תפרש רגש אחר מהמצווה. זאת אומרת, מה משתנה? הגירוי יכול להישאר אפילו יותר גרוע לפעמים, או יותר טוב, עדיף שיהיה ממוצע, אבל מה משתנה? הנשמה, הפירוש שלי את הדבר. כי אנחנו רואים, יש אנשים, יש להם כסף, יש להם כל הסלבריטי, יש להם כל מה שהם רוצים. אין להם תירוץ לא לאהוב, ורואים שהם כל יום מתגרשים ולוקחים סמים. למה? כי אין אור אף פעם בחיצוניות, האור הוא רק בנשמה. וכשלא יודעים להתחבר לנשמה, אז לא מרגישים את האור. אז אותנו באמת מאמנים בצעצועים. זאת אומרת, הרצון להשפיע והרצון לקבל שנותנים לנו בהתחלה, הוא מאוד מאוד קטן. תבין שגם על זה קשה לנו להתגבר. לכן צריכים להזדרז, כי הרבש אומר שעד שאנחנו לא מתגברים על הצעצועים, בחיים לא יראו לנו אור רוחני. אז באמת צריך להזדרז, אבל נתנו לנו כאילו, כי העולם הזה הוא משחק, הוא אימון, אז בתפיסה הראשונית של האדם, לפני שהוא איזה בעל השגה רוחנית, מאמנים אותו בנעיר ודקיק, בדברים קטנים, בקפה, בגלידה, ביחסי אישות, בשמירת עיניים. קשה לנו גם שם, כי אנחנו ילדים קטנים, כמו שלילד קשה להתגבר על על הבקבוק מים או על השוקולד הקטנה. באמת, הוא בוכה וצורח, הוא לא משקר. זה באמת מה שהוא מרגיש, הילד, שלא נותנים לו את הגלידה. הוא סובל. מה משתנה כשהוא גדול? שהנפש שלו השתנתה, המסכים שלו יותר חזקים. ואז זה בכלל לא מדבר אליו, ערכים אחרים מעניינים אותו. אז באמת מאמנים אותנו בצעצועים. תשפיע על החבר, תעשה ככה וככה. למה זה נקרא צעצועים? כי האור שם הוא נפש דנפש, הוא מאוד קטן. אבל דווקא כשאדם עושה את התיקון, לאט לאט פותחים לו את הנשמה, בעיקר בתורה ומצוות, ששם הרצון לקבל הגדול, הוא אומר, בעל הסולם נמצא ברוחניות, לא בגשמיות. הגשמיות מה, זה 70 שנה? כמה אתה יכול לצבור כבר ב-70 שנה? אז יהיה לך 1,000 בנייני בסר. מה, אתה יכול כבר ליהנות מהם? תשתה 1,000 כוסות קפה. מה זה כבר, 1,000 שניצלים תאכל. כמה תענוג אתה כבר, זה כבר יחבל לך את הרצון. אי אפשר, אין אור בגשמיות, זה רק ניצנוצים. איפה האור נמצא? בנשמה. אם אני אפר את אשתי עכשיו ב-100 שכבות איפור, אני אוהב אותו, או את הרגש שלי, לאו דווקא את אשתי, זה משל. או כמו הסלבריטי, יעשו 1,000 ניתוחים פלסטיים בשבוע. אז מה, יאהבו אותם יותר? למה? למה לא? יופי זה חוכמה. כי זה רק גירוי. מה זה יופי? יופי זה מדרגה רוחנית. אז אנחנו כן צריכים להשתמש בחיצוניות, כתוב זה לי וענווהו, אלוקי אבי והאומנהו, בעיקר במצוות, אבל האור האמיתי נמצא בנשמה. כמו שבעל הסולם אומר, שאני נמצא בעולם העשייה, אני מרגיש דווקא שהתורה מסתירה לי את הקדוש ברוך הוא. אבל זה מדרגה, כי איפה שהוא מסתתר, אני יכול לשחק מחבואים. איפה שהוא לא מסתתר, אי אפשר לשחק מחבואים. אבל בעולם העשייה יש הסתרה. מה זה אומר הסתרה? מה זה עולם העשייה? מה אתה אומר? מה זה נראה לך עולם העשייה? אתה מתכוון עולם העשייה רוחני, או ש... כן, האמת שכן. הרוחני זה בעצם עולם הכי נמוך מעולמות הרוחניים. מהרוחניים, כן. כי הוא יחסית גבוה אלינו. יחסית גבוה אלינו. מסתבר. ואתה יודע, אני לא זוכר הרבה עליו כאילו לאפיין, אני זוכר שלמדנו פעם את העניין של יבבה ויללה. ויללה, אם אני לא טועה, זה ביצירה. יבבה זה בעשייה, כאילו אחד מהם הוא יותר... זאת אומרת, מאוד מתחבר למה שהסברת עכשיו, ששם באמת מרגישים כל כך חסרי עניים ביחס לאלוקות, ומרגישים אלוקות, כאילו, למה מייללים או מייבבים? כי מרגישים משהו. רוחני. כן, אחרת לא היית בוכה, אם אין לך אבא, למי תפקה? כן, אבל כאילו אדם מרגיש שרק אם הוא יוצא עם עצמו, אם הוא ילך מעל הדת, אז אפשר לקיים שם משהו, בעולם העשייה. אין שם באמת סביבה נכונה לפעול לרוחניות. אבל זה רוחניות. זה מקום שאדם מבין שיש בורא, כנראה. הוא לא משיג אותו. כן. זה פחות או יותר מה ש... תזכיר לי את השם, צדיק. אז בלי שם, מה זה עולם העשייה לדעתך? עשייה זה מקום שעושים בו, אני יודע שהוא יותר נמוך מכל השאר. מה שדיברתם הרוחני, אני לא שמעתי על זה, כן, אבל עולם העשייה המעשי. זה אתה אומר מוכר לנו טוב. אה? אתה אומר זה מוכר לנו טוב, המעשי. זה מוכר לנו טוב, כן.
עושים דברים כל הזמן, והוא רחוק, המקום הרוחני. כל הזמן עסוק בגירויים מסביב. יפה. הכל נסתר שם. אז באמת, אז יש לזה שתי הסברים. זאת אומרת, שני הגדרות יש לגשמיות. הגדרה הראשונה, זה בחינה ד', השתוקקות, נפרדות. שזה נקרא כלי. למה? כי אם אני נפרד, אז אני מרגיש את עצמי. אם אני כל היום בבית, אז אני לא עצמאי. ההגדרה השנייה זה כל המוחש והמדומה בחמשת החושים, וכן שתופס זמן ומקום, מכונה בשם גשמיות. זאת אומרת, יש לנו שני הגדרות לגשמיות. א', זה הגדרה הגשמית שלה, ב', זה הגדרה רוחנית שלה, דהיינו הנפשית. ההגדרה הגשמית זה אומר כל מה שנתון להיעדר חילוף ותמורה, נפרדות, שזה כל העולם שגלוי לעינינו, זה נקרא גשמיות. ההגדרה הפנימית זה כל מה שהוא בא בבחינת הרצון לקבל, בבחינת הרגש ההשתוקקות הנפרד, הוא הנקרא גשמיות. עכשיו עולם העשייה, אז נדבר קודם כל על עולם העשייה הרוחני. זה מצב שאומר הארי הקדוש בעץ חיים שעולם העשייה רובו רע. מה זה אומר שרובו רע? יכול להיות שהבן אדם גר בארמון, בהוליווד, בלוס אנג'לס, אבל הוא נמצא בעולם העשייה, לא באצילות. מה זה אומר? שהוא מרגיש הסתר פנים של הקדוש ברוך הוא, ואז הוא לא יכול להיות מאושר, כי הקדוש ברוך הוא מקור האור, וכל העולם הזה, זה כמו שאני אסתכל על 1,000 תמונות של בית. בסדר, אז מה זה עוזר לי בחיים? כל העולם הזה הוא כמו תמונה, כמו דמיון, ביחס לנשמה. לכן עולם העשייה זה נקרא שאני לא מרגיש את השגחת הבורא. לא שאני לא מבין, יכול להיות שאני מבין, אבל ברוחניות מדברים מהשגה. אז אם אני מרגיש רע בחיים, אם אני לא מרגיש שלם, אם אני לא מרגיש השראה אלוקית בכל דבר ודבר, כמו בבית המקדש, זה נקרא שאני בעולם העשייה הרוחני. אבל זה מדרגה גבוהה, למה? כי בעולם העשייה הרוחני, מיעוטו טוב. זאת אומרת, שיש לי נקודה פנימית שמאירה לי. התפקיד שלי להגדיל אותה, ולפי מה שאני מגדיל אותה, אני עולה בעולמות. אבל לפני שהאדם מגיע לעולם העשייה הרוחני בכלל, שזה דרגה מאוד מאוד גבוהה האמת, וכמובן היא מתחלקת להרבה מדרגות, אז הוא מתחיל בעולם הצעצועים, עולם האשליה, עולם הזה במושג הרגיל שלו, זאת אומרת, שהוא מתעסק עם החיצוניות של העולם, עם גלידה, עם שניצל, עם שמירת עיניים, שהאור הרוחני שבזה הוא מאוד מאוד קטן, ביחס לרוחניות. רואים גם הרבה אנשים שעברו דברים בחיים, שחוו דברים בחיים, שראו את העולם, הם מחפשים משהו אחר, או סמים, כי זה מטשטש את התודעה לכמה שניות, וכאילו נותן להרגיש בצורה לא מבוקרת מעבר לחומר. כמובן, זה לא דרך הנכונה, אחרי זה זה יכול לפגוע אפילו בתודעה הגשמית, אבל רואים שאנשים שטעמו את הרצון לקבל, דווקא לא מאושרים ממנו. למה? כי באמת האור הגשמי הוא נמוך. וכשאדם עושה עבודה רוחנית, פתאום המדרגה הרוחנית שלו עולה, עולה בעולם הרוחני שלו, ואז הוא חווה את המציאות אחרת. פתאום התעברה בו נגיד נשמה מעולם העשייה הרוחני. פתאום הוא יכול לאהוב יותר את אשתו. פתאום הוא יכול להרגיש יותר רגש לאשתו. פתאום הוא יכול להרגיש יותר רגש למצווה. המצווה לא השתנתה. אין הבדל בין צדיק שמניח תפילין לרשע שמניח תפילין. יכול להיות שהרשע יקנה תפילין ב-5,000 דולר, והצדיק יניח תפילין ב-100 דולר. מה ההבדל ביניהם? ההנפשה והנשמה הפנימית שהמעשה מגרה במצווה, בכוונה, בלב. אם ככה רוצה שהמציאות היא כולה בתודעה, היא כולה בנשמה, רק אנחנו חייבים להשתמש בעולם הזה, מהרבה סיבות שזה לא השיעור שלהם, וילמדו במקומן, כי זה דרך התיקון. דרך החיצוניות אנחנו מגרים את הפנימיות, דרך הפרטים אנחנו מגלים את הכלל, ובעיקרון, בסוד תיקון הזמן והמקום, שזה נושא ארוך, שזה לא המקום שלו, אבל התיקון הוא תמיד בנשמה. אומר, לא ניתנו הביא אומר, מה אכפת לקדוש ברוך הוא אם הוא שוחט את הבהמה מהצוואר או מהעורף? הביא אומר, לא ניתנו מצוות, אלא לצרף בהן את ישראל. אני אומר הרבה פעמים בשיעורים, למה אנחנו חוזרים בגלגול? קיימנו אולי 2,000 פעמים הרבה מצוות בגלגולים הקודמים.
אם נספור את כל הגלגולים ביחד, אז פחות או יותר קיימנו את כל המצוות. אז למה אנחנו חוזרים כל פעם בגלגול? כי המצווה החיצונית היא רק, או הנגלית היא רק מדרגת נפש דנפש. עד שבן אדם לא משיג את סודות התורה, שזה נקרא נרן חי, שזה נקרא שהוא צריך לעלות לשורש נשמתו, אז הוא לא יתקדם. זה מה שהוא צריך להשיג. לכן כל כך חשוב לעסוק בפנימיות התורה, בחוכמת הקבלה. כי היא מלמדת אותנו איך להשיג את הנשמה שבמצווה. איך אומר הארי ז"ל, רבי חיים ויטל בשמו, בשם רבו, מצווה בלי כוונה, כגוף בלי נשמה. לכן כל עוד האדם עושה את המצוות רק בעולם העשייה, או תחתית עולם העשייה, שזה הכינוי למדרגה הנמוכה שאנחנו בדרך כלל נמצאים בה, לכן הוא לא מרגיש הרבה, הוא לא מרגיש כל כך תענוג במצוות. אם הוא יקנה איתו, יכול להיות שהתאוות מהירות לו יותר. איך זה יכול להיות? הרי האור האלוקי נמצא במצוות. זה מכיוון שהוא עושה את המצווה בתחתית עולם העשייה. ושם יש הסתר. הוא צריך לעלות במדרגות הרוחניות, ואז גם הוא יפיק מהמצווה תענוג יותר גדול. יכול להיות שאפילו יפיק מהקפה תענוג יותר גדול, אבל לא בטעם של הסוכר, במה שזה מגרה בו. אבל כמובן, הוא יחפש את הגירוי בדברי הקדושה. בבקשה. בטח, זה חבור אותה. אז זה דלוק לך? עכשיו זה יהיה, אוקיי. יש אנשים שפונים לרוחניות במקומות אחרים, כמו הינדואיזם, בודה, נצרות נקרא לזה, איסלאם, אני לא יודע אם ירצה, כל מה שירצה, מאיפה שהוא הולך, אבל... כל אחד מחפש את המקום הרוחני שלו במקום אחר, וזה לאו דווקא קשור לתורה שלנו. שלמרות שיש... שמחכים את זה אנחנו המקור, אז כאילו זה... נכון. נכון. אבל מה הבעיה עם התורות האחרות? אם כי יכול להיות שהאסלאם צריך, רק בלי לדקור אנשים, אבל צריך ללכת בתורה שלו. התורה שלו נכונה עבורו אגב. הזוהר אומר גם שיש תפקיד לאסלאם, לקליפת ישמעאל, שהאסלאם זה ענפים שלהם, לתקן עבודה זרה בעולם. אם אתה מכיר מה שבעל הסולם אומר בהקדמה לספר הזוהר, שעם ישראל אין פורענות באה לעולם, אלא בשביל ישראל, שכשאנחנו לא עוסקים בפנימיות, אז חיצוניות אומות העולם עולה, והם גורים לכל הפורענות. אבל מה החיסרון בתורות אחרות? שאגב, אמרת יפה, שכל התורות ינקו מהיהדות. יותר מזה, הפילוסופיה אפילו ינקה מהיהדות. איך בעל הסלם אומר? התעטפו בתלית שינה שלהם. כאילו לזאת המראה לא יוכלו לחזות יסודות זה מליבם. למה? כי הם היו בדיון עם בני הנביאים. גם אם ישו, מאיפה הוא התחיל? הוא היה, כן, כולם יצאו מ... כן, כל התורות המבססות עלינו, אבל יותר מזה, לא רק התורות, גם הפילוסופיות, ויותר מזה, גם תורות המזרח מבססות עלינו, בצורה לא מתוקנת, אבל זה מה שאברהם נתן להם את... כתוב שאברהם נתן מתנות לבני הפילגשים. מה זה מתנות? כוחות השפעה. אמנם, אצלהם זה מתפרש ועל מנת לקבל, אבל במזרח יש הרבה חוכמה אגב. היא מאוד מוגבלת, למה? כי רק חתיכה מהפאזל, הרוחני השלם. ושיש חתיכה יש פה שתי בעיות, גם היא לא מראה את התמונה השלמה, וגם היא מאוד מוגבלת. וגם כשהיא נפרדת, בדרך כלל היא נוטה לעבודה זרה. הרי מה הטעות במזרח למשל? האמת זה לא השיעור, אבל אולי בקצרה נדבר על זה. אפשר לדבר על כל תורה אגב ולפרק אותה בחוכמת הקבלה, זה באמת קלי קלות, אם מסתכלים על זה מהיסודות, מכיוון שהכל נובע מהקבלה. אבל למשל, מה המזרח אומר? בואו נתחיל אולי לפי סדר המדרגה. מה האסלאם אומר? אללה אכבר, רצון להשפיע. ועל מנת לקבל, אבל לא משנה כרגע. הם אומרים שצריך להשפיע. אללה אכבר, התערותא דלעילא. הם אומרים, אני קטן הבורא גדול. זה המטרה שלהם אגב. התמסרות, מה זה אסלאם בערבית? התמסרות. זה התכלית שלהם. בשורש הרוחני כאילו, להיות משפיע בנת להשפיע. שיכול להיות שזה באמת הצינור שהם צריכים לבטא במציאות. אבל זה לא צינור שהוא שלם, למה? כי המטרה היא לקבל בנת להשפיע. לכן, האסלאם זה חלק מהפאזל. למה? כי הוא רק...
כאילו עובד על הרצון להשפיע. זה גם עבודה, אגב, אם שמעת, גם זה מותר להיכנס למסגד, זה לא נחשב עבודה זרה. למה? כן. נכון. למה? כי באמת, אומרים בדיוק, אמנם זה כן יקרה קליפה. למה? צריך ללמוד את זה במקומו. אני בקצרה אדבר על זה, אבל בברית מילה שלמה, התיקון לא שלם, ועוד כלל יסוד חשוב, אברהם, יצחק ויעקב הם שורשי האמונה שלנו. אברהם, יצחק ויעקב הם כולם, זה כמו האטום שיש לו קשר מאוד אחדותי. הם כולם קשורים אחד בשני, כלולים אחד בשני. זאת אומרת, גם אברהם יש בו את יצחק ויעקב. גם יצחק יש בו אברהם, יצחק ויעקב. זאת אומרת, בקדושה כל הקווים כוללים את ג' הקווים. אז אברהם שהוא חסד, הוא חסד שבמסגרת הקו האמצעי. אבל ישמעאל לדוגמה, זה כן חסד, זה מלשון ישמעאל. אבל זה חסד שהוא עומד לבד, הוא לא בתוך הקו האמצעי. לכן הוא נקרא קליפה. הוא יכול להיות אגב קליפת הקדושה אם הוא ישמש את ישראל. אבל זה תלוי בישראל, אם יהיו ישראל. אין הבדל בכל כך בגוף של יהודי וגוי. שניהם גם נולדים עם האורלה. ההבדל זה בנשמה שלהם בעיקר. בכל אופן, אז אנחנו רואים שהאסלאם זה חלק שהוא לא שלם בפאזל. ליהודי. עבורם יכול להיות שזה באמת בסדר פחות או יותר, בתנאי שהם תומכים בישראל. והם יעשו את זה לעתיד. כרגע אבל הם לא יכולים לעשות את זה. כי אנחנו לא עושים את התפקיד שלנו. אנחנו אור לגויים. זה בטבע של הגוי להתבטל היהודי. כי זה בטבע הבריאה שקטן בטל בפני גדול. אבל אם אנחנו לא עושים את התפקיד שלנו, אז הם לא מקבלים את השפע בגללנו. והם יודעים את זה בתת מודע שלהם. ואז הם שונאים אותנו. אבל זה בעצם, הם סטטיסטים. באמת שזה ככה. קצת קשה להבין את זה, אבל האמת שהם באמת בובות לגמרי. אבל הרי מה משפיע עליהם? המצב הנפשי שלהם. מה משפיע על המצב הנפשי שלהם? השר הרוחני שלהם. מה משפיע על השר הרוחני שלהם? אנחנו. הרי רואים שמת יוסף כתוב, והקם מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. מה זה לא ידע? אומר בעל הסולם שאם הם היו מחזיקים בצדיק, אז הוא עדיין היה שומר עליהם, על בני ישראל, יוסף. אבל בגלל שהוא הסתלק, זאת אומרת שהם לא השיגו אותו יותר, אז לכן קם מלך חדש על מצרים. זאת אומרת, ברגע שהקדושה יורדת, אז הטומאה עולה. אבל אם הקדושה תעלה, אין סיכוי לטומאה. ורואים גם, הם לקחו הכל מאיתנו. אז נחזור לשאלה המקורית, כל התורות שדדו מאיתנו כקליפה, כפטריה, שלא מייצרת מצד עצמה, ולוקחת ומעכלת דברים שלא שייכים לה. אבל יותר מזה, גם הפילוסופיה הכל כך נאורה, גם היא עשתה את זה. גם תורות המזרח, הם בכלל, חוץ, אוקיי, אולי נדבר טיפה על הנצרות, אבל נסיים בזה, כי זה פחות הנושא. הנצרות לדוגמה, יש בהם גם צד נכון. מה? אם תורית העבודה זרה. הם מקים ברצון, התבטלות. זה כמו עבודה של יראה. אבל זה גם לא דבר שלם. למה? כי זה רק אמצעי. נזיר צריך להביא קורבן. למה? קורבן חטאת. למה? כי הוא מחטיא את המטרה. מה המטרה? ליהנות. אז אצלהם כאילו, מה זה קדושה בנצרות? כן, מי שהוא בישופ יותר גדול, אז הוא, אני חושב שהוא פחות מתחתן, הוא יותר נבדל. ביהדות, אם אתה יכול להתחתן, אתה עוד יותר קדוש. גם משה רבנו שפרש משתו, זה רק היה לזמן מסוים, אבל אחרי זה הוא חזר לאשתו. זאת אומרת, ביהדות קדושה זה להשתמש ברצון לקבל, להשתמש בפרטים. אז אתה רואה שהם גם לא נותנים תמונה נכונה. הם גם עושים דבר חלקי. נוסף על זה שזה עבודה זרה וזה כבר יצא לגמרי מהתמונה. כי הם עוברים על יסוד מאוד עיקרי. מה היסוד? שהבורא, השם בורא מתייחד רק על החידוש. דיינו המצאת, יש לנו את השלט הזה פה. היה לנו פה הפעם. שלט כזה יפה. השם בורא מתייחד רק על החידוש. דיינו המצאת יש מאין. שוב בחינת חומר של הכלים המוגדר בבחינת הרצון לקבל, שלא היה זה בעצמתו, התברך בטרם הבריאה. זאת אומרת, מה זה הבורא? מה שמעבר לבריאה. אז אם אני אומר שהבורא יתגשם, ובאמת כתוב ככה בספרי קבלה מסוימים, שהאור יתגשם, שהם גנבו, גם הקבלה הנצרית גם גנבה מאיתנו, אבל שהאור יתגשם, לא הכוונה שהאור יתגשם, האור הכוונה שבחינה א' ירדה לבחינה ד', אבל לא מדובר על האור עצמו. צריך ללמוד את היסודות כדי להבין, אבל הם לקחו את זה כפשוטו, אז
הם אומרים שהבורא יתגשם כאילו בעולם הזה. וזה נקרא עבודה זרה. למה? כי הבורא, הייחודיות של הבורא זה שהוא מעבר לעולם הזה. זה היסוד הראשון, לפני הכל. היסוד השני, זה שאין תפיסה באור, ובזה נסיים, זה שאין תפיסה באור בלי כלי. וזה הטעות של תורות המזרח. הם אומרים, אני אבטל את הבריאה, אני אהיה כמו הבורא, אני אבטל את הרצון, אני אהיה עין. לא, אתה לא עין. אתה נברא. אתה באמת עין. אתה כלום. אתה אפס אולי, אבל אתה לא עין כמו הבורא. רק הבורא הוא עין. זה כוח רק של הבורא. אז אם אתה אומר, אני אבטל את הבריאה ויהיה הבורא, עוד פעם, זה עבודה זרה וכפירה. למה? כי אתה נברא. יש בזה האמת הרבה מה לדבר, כי הכוח של הבורא זה יש מאין, והכוח של הנברא זה יש מיש. אז אתה לא יכול לחזור להיות יש מאין, כי אתה יכול לעשות רק יש מיש. ובקיצור, זה לא השיעור, אז לא נעריך בזה, אבל רואים איך כל התורות הן קליפות ששדדו מאיתנו. גם המדע, אגב. המדע, האומנות, המוזיקה. מה, לא היה בבית המקדש לוויים שניגנו? בדיוק. אומנות, מה, לא היה כלי מנורה בבית המקדש? מאיפה לקחו את הכל? חוכמה, מדע, טלסקופ. גלילאו הוא פרימיטיבי, הוא לפני 400 שנה. העולם היה, סליחה על ימילה, לא, אולי נגיד את זה עדין, פרימיטיבי, טיפש. עוד לפני 450 שנה, חשבו שיש רק את כדור הארץ וכוכבי הלכת הסובבים אותו. לא ידעו שיש גלקסיות, זה היה כפירה, לא רק מבחינת הנצרות להגיד את זה, זה היה כפירה מדעית להגיד שיש עוד עולמות. מה אומר האריזה לפני 500 שנה? מה אומר המקובלים לפני? היה אור אינסוף, ממלא כל המציאות, העיגולים, העולם עגול, פעם חשבו שהעולם שטוח. כפי שמעון בר יוחאי. בדיוק, 2000 שנה. כן. בדיוק, כן. ניוטון, מה ניוטון? ניוטון לא כזה חדש. לא כזה ישן, סליחה. קיצר, אז רואה, אם קצת מתעמקים בדברים, כולם התעטפו בתלית שאלה שלהם. כולם שדדו מהיהדות, עשו להם מטעמים משלהם. אבל זה לא סתם, ככה הקליפה עובדת בעולם הרוחני. אז כן זה, הרי מה זה יוון? יוון זה לא איזה אומה. יוון קיימת עוד היום. יוון זה קליפת השכל, קליפת הגאווה. אז היוונים היום נקראים אירופה, זה לא משנה. אבל יוון זה לא משהו גשמי. זה רעיון רוחני, שאני פועל רק לפי השכל, רק לפי התפיסה הגשמית. למה היוונים כל כך רצו לבטל את המצוות? איזה מצוות היוונים רצו לבטל? אתה תלמיד ישיבה, מה אתה אומר? היוונים, לא היה להם בעיה עם ישראל, היה להם בעיה עם איזה שני מצוות או שלוש. או שני מצוות, מה היה הבעיה שלהם? שלושה מצוות. אמרו לישראלים, תעשו מה שאתם רוצים, לא מפריע לנו. אבל שלושה מצוות לא מקובל עלינו שתעשו. מה זה שלושה מצוות האלה? אתה זוכר? ברית מילה, קידוש הלבנה, אני חושב, ושבת. כי זה מצוות שההיגיון לא מבין אותם. מה זה קידוש הלבנה? מה? אין פה היגיון, זה מצוות אמוניות. לכן רואים, לשאלתך שאולי התשובה קצת התארכה, אבל שהכל ביהדות. אז אם עכשיו בן אדם רוצה להגיע לתיקון הרוחני שלו, למה לא להתעסק בדברים לא שלמים, שילך למקור, אני רוצה להיות בריא עכשיו. לך לרופא המקצועי, לך תעשה רפואה טבעית. מה, תיקח כדורים וסטרואידים עכשיו שגומרים לך את הבריאות? אבל כן, בדרך כלל בן אדם עושה את זה, למה? כי זה יותר קל. מה זה קליפה? קל ויפה. שזה הטבע של החיצוניות, קל ויפה. אז באמת, למה לי לעשות עכשיו דיאטה? אני אעשה ניתוח קיצור קיבה. עזוב שזה מקלקל הורמונים בגוף ושובר את האיזון, אבל אני רוצה את הדרך הקלה. אבל הדרך הקלה בטווח הרחוק היא לא טובה. אבל זה התפקיד של הקליפה, ככה היא מאמנת אותנו. אם היא לא הייתה עושה את זה, לא היינו מתאמנים. לכן, כל התורות האחרות, לפעמים זה בסדר שבן אדם עובר דרך זה, כי נסתרות דרכי האל כמו שאומרים, כל אחד עובר את המסע שלו ואת ההכנה שלו. אבל אי אפשר להגיע איתם להרבה. מכיוון שהן מאוד מצומצמות, הן רק חלקים בפאזל. עוד דבר, שבדור הזה, הנצרות היא לא מה שהיא הייתה, האסלאם הוא לא מה שהוא היה, הרי הוא כותב בקוראן, שאם יש לך ספק בספר, שאל את היהודי שקיבל את הספר לפניך. ככה הוא כותב. אמנם אומר גם שאנחנו חמור נושא ספרים,
צודק בעניין הזה. גם חז"ל אומרים את זה. לקח את זה מחז"ל, אבל כשאנחנו לא עושים את העבודה שלנו, אנחנו לא מעריכים את הספר. ואז הוא אומר, באמת, כשזה ככה, אז הוא נגד היהודים. הוא דווקא אומר שהיהודים, אם הם עושים את מה שהם צריכים, הם כמו חסידי אומות העולם מבחינת האסלאם. על פי הקוראן המקורי, אבל אתה רואה שזה לא ככה היום, כי כל הדתות התנתקו מהשורש. גם היהדות, אגב, מאז חורבן הבית, התנתקה מהשורש. באה חסידות לעולם להחזיר את זה. באה בעל שם טוב, באה הארי הקדוש, לחבר אותנו לשורש. לכן חייב לעסוק בקבלה. כי אם אנחנו עוסקים רק בחיצוניות התורה, זה גם דומה לזה שאנחנו מחזיקים בחלק מהפאזל. לכן, אומר בעל הסולם שהמשיח בא רק בזכות אליהו הנביא, שיתקע בשופר. מה זה להתקוע בשופר? גילוי סודות התורה. לכן אנחנו חייבים לעסוק בפנימיות שהיא תחבר לנו את הפאזל. נחזור ללימוד, כי טיפה גלשנו, אבל בגלל שזה חברותה, אז זה בסדר. כן. ועל ידי, אוקיי, אז נקראתי עוד פעם, לכן הקדים מידת הרחמים שהיא בינה, שזה נקרא כלים להשפעה, רצון להשפיע, למידת הדין שהיא מלכות. ועל ידי זה נעשה הכשר לגוף האדם, יוצא מבחינה ד' שיהיה כלול גם ממידת השפעה. זאת אומרת, הרבבו לנו כאילו את הרצון לקבל עם הרצון להשפיע, אז מצד אחד זה כאילו מוריד את הכל, כי ברגע שאני מערב את הקבלה עם השפעה, אז זה מוריד מההשפעה, ומצד שני גם זה יכול לעלות את הקבלה ולחבר אותה להשפעה. זה כמו רות שהתכוללה בנעמי. מצד אחד, זה יכול לקחת אותה לקליפות, לאורפה, לגימל קליפות הטמאות. מצד שני, זה יכול לעלות את נוגה לאצילות, או ליצירה, או לקדושה. אז יש בזה יתרון, אבל יש בזה גם חיסרון. אבל זאת הדרך. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא רוצה שנעבוד ככה, שההדר קודם להוויה. האדם הראשון בגדול יכל לתקן בלי כל הבלגן הזה. אבל מכיוון שזה לא קרה ככה, אז זאת הדרך שאנחנו מלמטה מטפסים. אומר, ועל ידי שיתוף מידת הרחמים בדין נעשה צמצום ב' שלא יכול להעיר רק וו ספירות הנקרא שית אלפי שנה. זאת אומרת, צמצום ב' זה שאני עובד על רצון שהוא לא שלם, שאני עובד על דברים חלקיים. אבל זה גם דבר טוב, למה? כי זה מאמן אותי להגיע לשלמות. זה מאפשר לי מתוך החלקים להגיע לשלם. כי אם אני אעבוד על השלם ישר, אז יש שבירת כלים, אני לא יכול. אבל באלף השביעי יתבטל עניין הצמצום ב' ויעירו שוב כל העשר ספירות במדרגה. דיינו, שזה יהיה כמו בחינת גר, שזה שלמות עצומה. כמשל, אם בן אדם פעם הרגיש איזה נצנוץ של אהבה בזוגיות, בנעורים, גם זה יסתלק אחר כך, אבל שהנצנוץ הזה, תכפילו אותו באלף, בלי שהוא נעלם. זה כמו גר, זה דבר שהוא הערה של עושר שלם ומושלם. קשה לנו אפילו להבין מה זה אומר, מרוב שאנחנו בגלות. אנחנו שוכחים אפילו מה זה אומר, אהבה שהיא אינסופית. אבל זה נקרא גר. לכן אומר, באלף השביעי יתבטל עניין הצמצום ב' ויעירו שוב כל העשר ספירות במדרגה. זאת אומרת שהרצון של האדם יהיה שלם ויעיר בצורה מלאה. וזה נקרא אלף העשירי, משום שמאירים בו כל העשר ספירות. היינו גם בחינת ג' ראשונות. אבל בחינת שיטה אלף השנה, אני אקרא וק. מה זה וק? אסף, מלשון רווק, שהוא לא שלם, שיש לו חוסר שלמות. רווק כמובן, עיקר הכוונה לרווק ברוחניות, יכול להיות שבמקרה שלנו זה גם בגשמיות, אבל יש הרבה נשואים שמבחינת הנשמה הם רווקים. כי רווק, זה נקרא שהוא חסר שלמות, ונשוי, זה נקרא שהוא באחדות עם הכלל, עם השכינה הקדושה, עם התורה. לכן, נתחלקו המדרגות, היינו שיכולים להשיג רק שש ספירות המכונים חבת חגת דקלים, אשר בתוכה מהירים רק חגת נאי דאורות, מכיוון שיש חוק של הופכיות כלים ואורות. וזה היה מהיר בעולם הניקודים בזמן הקטנות, ואחר כך כשהיה מהיר הגדלות, והתבטל הצמצום ב', אז לא היה להם הכוח לקבל האורות בעלמנת להשפיע, והיו בעלמנת לקבל
לכן נשברו. אנחנו נקרא עוד קטע ונסיים, כי הזמן שלנו מגיע לסופו. וכתב הארי ז"ל בעץ חיים שער הניקודים, שסיבת השבירה הייתה מטעם שהיו אורות גדולים וכלים קטנים, ולא יכלו לסבול האורות. ואמור זצ"ל, בתס חלק ז' מפרש, היות שהאור היה גדול יותר מדי, עד שלא יכלו לקבל אותו בנת להשפיע, לכן נשברו. לכן, מה זה אומר אורות גדולים בכלים קטנים? מה זה כלים קטנים? כלים, הכוונה, מסכים קטנים. זאת אומרת, שאין לי מספיק השוואת צורה לקבל את האור. כי הקליפה היא מקבלת את האור במקום הנפרדות, במקום החלל הפנוי, במקום הרצון לקבל, במנת לקבל. אבל בקדושה מקבלים את האור במקום היחד. אבל אני לא יכול להגיע לאהבה שלמה. בזמן התיקון אנחנו עובדים בחלקים. לכן אומר שבשבירת הכלים הם קיבלו אור עצום של מטרת הבריאה, שהם לא היו יכולים לקבל אותו, לכן ישברו הכלים. אבל זה בא ללמד אותנו איך אנחנו צריכים לפעול כדי שאנחנו לא נשבר. בבקשה. עניין של השבת הצורה ותורה, פתאום תפסתי שממש לא ברור לי איך תורה אמורה לזכות או לזכך בני ישראל במסלול הזה של עולמות שציירת, של לעלות מעשייה ליצירה. והרי אם אתה ראי להשפיע, אמנת להשפיע, אני מצפה לשתיים שלוש כללים פשוטים, כאילו תעשה טוב, טוב לחבר שלך וזהו, כאילו, או משהו כזה, או תתרום כסף שלך לגמח, כאילו, לא יודע כמה, 613 מצוות או יותר אולי. כן, תרח. מתתי מצוות, כן. איך בכלל אפשר לחשוב על משהו כזה מורכב, מגוון, שגם מנוסר בלשון של העולם הזה, כמו ברית מילה, שברור מה עושים שם, שזה דבר הזה הוא בעצם המדריך שלנו בטיול ולעולמות וזיכוך. ואיך זה כזה מורכב, לא הגיוני, כאילו, בעולם הזה, שאמור להיות הכל פשוט, כאילו. אתה שואל איך המצוות משפיעות על הרוחניות? כן. ולמה כל כך הרבה, למה כל כך הרבה פרטים? כשאנחנו תופסים דברים פשוטים, אני תופס פשוט. או שלקבל, או לא להשפיע, כאילו, זה... כן, מכיוון שהנברא הוא בנוי בחלקים, הוא בנוי מפרטים, ואנחנו תופסים את הכלל דרך הפרטים. זאת אומרת, אתה תופס את השלם דרך החסר, ההיעדר קודם להוויה. עכשיו, ברוחניות באמת, כמו שאמרת יפה, יש תרי"ג מצוות, שזה אומר סך של פרטים מאוד מאוד מדויק, שהוא בא לגלות את הכלל. באופן כללי זה נקרא 125 מדרגות. אם תכפיל את הנפש, רוח, נשמה, חיי יחידה בחמש עולמות, אז יוצא 125 מדרגות. אז כשאדם עושה את הכל כהלכתו, שהוא מקיים את התורה ומצוות כהלכתם, אז בעצם על ידי כל מצווה שהוא עושה, הוא משיג את המדרגה השלמה. אבל בגלל שאנחנו פועלים בחוסר שלמות, ולא מכוונים במצווה, ולא עושים את מה שצריך, אז לפעמים צריך לקיים את אותה מצווה הרבה פעמים. וצריך, זה כמו אדם עושה ספורט, אם הוא מרים 10 גרם, זה גם טוב, זה מזרים לו דם, אבל השריר שלו לא גודל. אז הוא מרים עוד פעם 10 גרם, והוא אומר, נו, השריר שלי לא גדל. מרים 100 פעם 10 גרם, והשריר שלו עדיין לא גדל. אז הוא אומר, הנה, אני עושה הרבה פרטים, למה זה לא גודל? כי צריך להעלות את המשקל. לכן, מה זה המשקל? הכוונה הפנימית, הנשמה שמונחת בדבר. לכן, דווקא שאדם כן מכוון במצוות, שזה נקרא תרי"ג עיתין, שעושה אותם כדי... לתאר את הרצון לקבל, דווקא אז הוא מרגיש מאוד את ההתקדמות, והוא גם מרגיש את הקשר שלו לעולם הרוחני. ובגלל שאנחנו עושים הרבה פעמים את הפרטים, בלי כוונה, בלי נשמה, בלי לחבר אותם לנקודה הפנימית, שזה הקבלה מלמד אותנו, לכן אנחנו עושים את הרבה פרטים הרבה פעם. השאלה השנייה שלך הייתה גם מה הקשר בין המצווה הגשמית לרוחניות. המצוות בעולם הזה, הן בנויות בדמיון כגוונא דלעילא, הן דומות בדמיון לעולם הרוחני. אבל התשובה הכי פשוטה זה שהקדוש ברוך הוא, זה נקרא מקדש ישראל והזמנים. הוא נתן
המצוות הרי ניתנו מלמעלה. זה לא משהו שאנחנו המצאנו. יש סגולה מיוחדת במצוות הגשמיות, שהן מגרות אותנו. זה בדיחה שאני תומד אומר, מה זה יוטיוב? יוטיוב, שלכאורה מחבר אותנו לכל העולם, לכל העולמות היום. מה זה יוטיוב באמת? מה זה טיוב? צינור? לא, טיוב זה צינור. יו זה אני. מה זה יוטיוב הרוחני? התורה. למה? כי היא הצינור שמחברת אותך לכל העולם. היא הצינור לעולם הרוחני. לכן, המצוות, שהן ניתנה לנו מלמעלה אגב, לא בהכרח שאתה צריך היגיון בזה. ככה התורה ציוותה. גם אדם הראשון היה לו היגיון בזה שצריך לאכול מעץ הדעת. למה? כי הוא רצה לקיים את מטרת הבריאה. והקדוש ברוך הוא ציווה לו שלא. הוא היה צריך לקבל את זה באמונה. לא תמיד צריך היגיון בכל דבר. אבל בפשטות המצוות הן בנויות, כן, העולם העליון. לכן שאתה עושה את זה, זה מגרה בך את הנשמה. כמו שנתת פרח לאשתך. זה מגרה אותך לאהוב את אשתך. נכון? למה? כי זה הגירוי. אבל מצד שאני יכול שנתת לי מלא פרחים, כמו הסלבריטי, ואני מסתונה אותה. כי צריך כוונה. אבל איך אני אדע מה לכוון? יכול ללכת לקאוצ'ינג, יכול ללכת לקורס זוגי, שיכול ללכת למקור, לחוכמת הקבלה. ואז שאני גם עושה את המצווה, גם פועל את הגירוי, אבל מוסיף לו את הכוונה הפנימית, שבעיקר בה אני משתכלל ועולה, אז היא מגרה אותי ומעלה אותי לאט לאט בעולמות. אבל בפשטות התשובה היא שזה ניתן מלמעלה ככה, אנחנו לא בהכרח מבינים למה זה עובד ככה, למה התפילין משפיעים לי עכשיו על אור מקיף. ומלמעלה ניתן, לא חייב להבין כל דבר, אבל בפשטות זה בגלל שהמצוות הן מעין, בנויות כמעין העולם העליון, בדמיון לעולם העליון, לכן הם מעוררים את התת מודע הרוחני שלנו, וזה מחבר אותנו לעולם העליון. אם זה ענה לך. תודה רבה, זה מאוד עונה. ובאמת, איך אתה מבין, הכוונה זה דבר פשוט או זה דבר מורכב? זאת אומרת, השאלה שלי, אם נברא, כמוני, יודע לעשות דבר פשוט, לתת או לקבל, אני יכול באמת לכוון במצוות? או שזה משהו שאני עושה בכאילו? אתה יכול לכוון במצוות, אם כי אתה צריך ללמוד את פנימיות התורה, שהיא מלמד אותך מה זה אומר לכוון. אבל יש שני שלבים. כמו לפני בר מצווה, למה ילד מקיים תורה ומצוות? מדין חינוך. גדול המצווה ועושה, מהאינו מצווה ועושה. לכן, יכול להיות שבהתחלה אני עושה את המצוות, זה נקרא תרי"ג עיטין, אומר הזוהר, מלשון עצות. אני עושה את המצוות כדי לגרות בי את הרצון, כדי להתחבר. אבל לאט לאט, כפי כמה שאני מוסיף בכוונה, אז אני גם משיג את הפנימיות של המצווה, משיג את הנפש שבמצווה, את הרוח שבמצווה. אבל בשביל אני צריך לכוון. איך אני אלמד לכוון? איך, הרי אין ספר, אין מתכון לאהבה. אי אפשר לכתוב כל הספרי האהבה. זה רק ליופי. אתה לא יכול לכתוב על הלכות האהבה. כי אתה יכול לקיים את כל ההלכות של האהבה, ואתה לא אוהב את אשתך, אתה לא אוהב את החבר. למה? כי הפרטים הם רק גירוי. יש פה משהו שהוא מעבר, משהו של הנשמה. כמו שאמרנו, הסלבריטי יש להם את כל הכסף בעולם, את כל הדברים בעולם, את כל היועצים, את כל הניתוחים, אין להם שום תירוץ לא להיות מושלמים. אבל אתה רואה שהם כל היום נפרדים. למה? כי אין הלכות אהבה, זה לא משהו חיצוני. זה דבר המצוות. לא עליך המלך לגמור כמובן, אבל המצוות הן מגרות אותך להשיג את השלמות הפנימית. אבל זה גירוי, אתה צריך להוסיף לזה את כוונת הלב, את היראה, את האהבה, וזה מה שהתורה מלמדת. לכן כתוב שמצווה בלי כוונה כגוף בלי נשמה. כי התורה זה בחינת הכוונה שבמצווה, בחינת ההשקפה, בחינת הנשמה. לכן נקרא תלמוד תורה גדול שמביא לידי מעשה. אז יש את הפירוש הפשוט שהוא מאוד נכון, מה זה מעשה? קיים הלכות, אם אני לא יודע איך אני אקיים. מה הפירוש האמיתי? גדול התלמוד, דהיינו השקפה, הכוונה שהיא מביאה לידי התפשטות לגוף, לידי עשיית כלים. לכן גדול תלמוד שמביא לידי התפשטות לגוף. גדול הראש שהוא מביא לגוף המדרגה אחר כך. לכן זה מקום לעבודה. תראה, אתה עושה את המצוות, אתה עוזר לאשתך, אתה זורק את הזבל, ואני לא מרגיש. אוקיי, תתפלל. תעשה עבודה. יש פה תהליך פנימי מאוד ברור שהתורה מלמדת אותנו.
לכן כל כך חשוב ללמוד פנימיות התורה, כי ככה בעצם אנחנו לומדים איך לכוון את הנפש, איך לשים נשמה במצווה. שלום לכולם. טוב, אנחנו נסיים, נגמר זמננו. בעזרת השם, נמשיך פעם הבאה. ברוך המאמרים. תודה. הקדמת בן המחבר. אנחנו בשיעור ב'. נסכם בקצרה את מה שלמדנו בשיעור הקודם. אמר שיש שיט אלפי שנה, שזה זמן מהלך התיקונים. זה נקרא זמן התיקון, זמן ההכנה, ערב שבת אם תרצו. ויש את האלף השביעי, שזה בחינת השבת. ואמר לנו שיש אלף השביעי מבחינת שיט אלפי שנה, ויש את אלף העשירי, שזה השבת האמיתית, שזה בחינת גמר תיקון. אמר שיש בחינת התערותה דילטטה והתערותה דילאלה. התערותה דילאלה זה כמו מדרגת העירה, כמו מדרגת הרצון להשפיע, שאגב זו מדרגה עצומה ביחס למדרגות שלנו, אבל ביחס לתכלית זה רק משהו שהעליון פועל, כי רק כשמשתמשים ברצון לקבל ממש, אז זה אומר שהתחתון מעורב, שזה מדרגת האהבה. וזה נקרא התערותה דילטטה. אמר גם שבעל הסולם לא אומר את מה שלא השיג, בשונה מאיתנו, בעלי השגה מקובלים, כל מה שלא נשיג לא נודעו בשם. לכן מה שהם אומרים זה אומר שהם השיגו את הדבר. לכן אמר, זה מראה את מדרגת נשמת בעל הסולם, אם הוא מדבר על דברים כאלה רמים בבחינת אלף עשירי, זה מראה שוודאי הוא השיג את הדברים בשעת אמירתם, כמו שאמר הרבש. ואמרנו שיש עניין צמצום ב' של שיתוף מידת הרחמים בדין, מלכות עלתה לבינה, וזה אומר שגם מאירים רק וו ספירות, שזה נקרא כמו וק, ביחס למה שהיה בעולם ה... ניקודים, שזה היה גר. ואמר לנו שבאלף השביעי יתבטל עניין צמצום ב', ואז יאירו כל ה-10 ספירות במדרגה, ואז אומר שיהיה גר. לכן גם זה נקרא אלף עשירי, כי מאירים בו גם ג' ספירות ראשונות. אני אחזור כמה שורות אחורה מאיפה שהפסקנו פעם הקודמת ונמשיך בלימוד. אז אני קורא בהקדמת בן המחבר. אומר, אבל באלף השביעי התבטל עניין הצמצום הבית, והעירו שוב כל 10 ספירות במדרגה. וזה נקרא אלף עשירי, משום שהם מאירים בו כל 10 ספירות. היינו גם בחינת ג' ראשונות. ג' ראשונות זה מושג שאומר שלמות, חבד, גר, מוכין דה יחידה או דה חיה, זה מייצג מדרגה של שלמות. אבל בחינת שיט אלפי שנה, הנקרא וק, נתחלקו המדרגות. היינו שיכולים להשיג רק 6 ספירות המכונים חבת חגת דה כלים, שבתוכם מאירים רק חגת נאי דהורות. וזה מאיר בעולם הניקודים בזמן הקטנות. ואחר כך כשהיה מאיר הגדלות והתבטל הצמצום ב', אז לא היה להם הכוח לקבל האורות בעלנת להשפיע, והיו בה על מנת לקבל, לכן ישברו. שזה בעצם שבירת הכלים. מה זה שבירת הכלים? שמקבלים על מה שלא יכולים לכוון בעל מנת להשפיע. ואז נשברים, למה? כי ברגע שיש שינוי צורה, זה גורם לפירוד בין האור לכלי, גורם לשבירה, גורם לאחיזת הקליפות. מה זה נקרא שיש כלים? לא הכוונה שיש השתוקקות. אמרנו שזה לא עשר את הסוד. שכמה שיש לי יותר השתוקקות, אני מקבל יותר. הפוך, כמה שאני יותר בהשוואה צורה, אני יכול לקבל יותר. לכן, מה זה אומר שלא היה כלים? דהיינו שלא היה להם מסכים. או, כלי הכוונה להוביות המסך. דהיינו שלא יכלו לכוון ונת להשפיע, לכן ישברו. אגב, מה ההבדל בין צמצום א' לצמצום ב'? צמצום א' אומר, אסור לקבל
בעל מנת לקבל, מותר לקבל מנת להשפיע, אגב אין בעיה. צמצום ב' אומר, אסור אפילו לקבל מנת להשפיע. למה לא? מה, אני מקבל מנת להשפיע, מה רע בזה? זה לא רע, זה מצוין, זה המטרה, אבל אתה לא יכול. אתה תשבר. יש הכנות, תיקונים שאתה צריך לעשות לפני. אז אם אני לא יכול גם לקבל מנת לקבל, וגם לא לקבל מנת להשפיע, מה? סגרתם לי את הבסטה, מה נשאר לי לעשות? אתה יכול להשפיע בנת להשפיע, או יש עניין גם של החב דעליה, שזה מה שהרצון לקבל יתקלל ברצון להשפיע. שאגב, זה מדרגות עצמות ביחס לצעצועים של העולם הזה. חשוב להבין, גם שביעי אלף עשירי, הוא לא מדבר על זמן גשמי. זמן גשמי זה רק השתקפות במראה, זה רק סימן. אלף זה מושג רוחני. שנה זה מושג רוחני. שביעית אלפי שנה זה מושג רוחני. יש דעה בחזל, אגב, שיכול להיות 7 פעמים את 6,000 שנה. גם בעל הסולם מביא את זה. לא מדובר על זמן גשמי. יכול להיות גם 7 מיליארד, חלילה, כן, אבל אולי. לא מדובר על זמן גשמי. זה מושג רוחני, שכתוב ששלמה המלך התחתן עם 1,000 נשים. יכול להיות שהיה לו 2,000 נשים גם, יכול להיות שהיה לו 5. זה רעיון רוחני. אתה יכול להתבטא ככה, ככה, זה פחות משנה. אבל 1,000 זה מושג של מדרגת החוכמה. שביעית אלפי שנה מייצג מדרגה ותהליך שהנשמות צריכות לעבור. לכן אנחנו מדברים, כמו שאמרנו בשיעור הקודם, זה שיעור למתקדמים, אז אני לא רוצה לחזור על זה כל פעם, בגלל שזה חשוב, אז אני אגיד את זה עוד פעם, שאנחנו מדברים בזמן ומקום. אחד היסודות של לימוד חוכמת הקבלה, שלא מדברים מזמן ומקום גשמיים, אלא מדברים מעבר לזמן ומקום גשמיים. נתקלתי שבוע שעבר במצווה יפה, מצוות שילוח הקן. שלח את איך הפסוק הולך? נסתכל. קצת איפה, אני לא זוכר בעל פה היום דברים. אבל גוגל, או גלגל, אתם יודעים טוב. זוכרים הכל. אז הוא אומר, כי יקרא הקן לציפור לפניך בדרך על עץ, בכל עץ או על הארץ, אפרוחים או ביצים, והאם רובץ על האפרוחים או על הביצים, לא תיקח האם על הבנים, שלח תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך, למען יתבלח וארך את הימים. אז זה ידוע מצווה שרודפים אחריה הרבה, יותר מזה, אפילו לא צריך את הביצים, רודפים אחרי המצווה הזאת. למה? כי זה מצווה שמסוגלת לאריכות ימים, וכולנו רוצים אריכות ימים. יש הרבה פלפולים גם מהרעיון של המצווה. עכשיו, באמת שהסוד של המצווה הזה, זה אחד הסודות הכי מטורפים והעמוקים שיש. ולכאורה, אם אני מסתכל על המצווה הנגלית של שילוח הקן, זה מצווה שהיא נראית אפילו עוברת על צער בעלי חיים. כמובן, תורת ספתה, אנחנו יודעים פחות מהתורה. ודאי זה לטובת הציפור, לטובת הכל. תורה יודעת מה היא אומרת. ואם אנחנו מסתכלים מהצד, זה נראה לכאורה ברברי אפילו. אבל הסוד של המצווה הזאת הוא עצום. אבל לא מדובר רק על חיצוניות של המצווה. אם אני אתפס רק בחיצוניות של המצווה, ההשגה שלי תהיה מאוד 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 מצומצמת. מה עושים צדיקים? מה עושים בעלי ההשגה? אנחנו בשיעור למתקדמים בכל זאת. לוקחים את הגירוי הגשמי שנמצא בתוך העולם הזה, בתוך המראה הגשמית, בתוך הזמן והמקום. למשל, מצוות שילוח הקן, אני משלח את הציפור, לוקח את הביצים, או משלח אפילו אם אני לא צריך את הביצים, עושה את המצווה. אבל המצווה הזאת היא רק גירוי למדרגה רוחנית עצומה שנמצאת מעבר לזמן ומקום. האור העצום הזה, הוא אף פעם לא יתקבל בציפור הגשמית או בביצים שלה. זה רק מראה שדרכה אני פושט את הרוחניות של המצווה. ואז אני מלביש אותה בחומר רוחני, אני יודע שזה קצת קשה השפה, מעבר לזמן ומקום, ובחומר הרוחני הזה, שנייה רגע, אנחנו צריכים לבדוק משהו בהקלטה.
כן. ובחומר הרוחני הזה, שהוא מעבר לזמן במקום, אני אקבל את ההערה העצומה של המצווה. לכן הגשמיות היא גירוי מוכרח, אבל היא מגרה לנו את הנפש, והיא מפגישה אותנו עם הנשמה שלנו. אבל את האור אנחנו תמיד מקבלים בכלי הרוחני, בנשמה, מעבר לזמן ומקום. מה זה הציפור? למשל, בחינת הלא לשמה. האדם צריך לשלח את הלא לשמה, שאגב הוא היה צריך להשתמש בו. זה היה הכנה, כמו שהיא תלפשנה. היה הכנה. הוא משתמש בלא לשמה כהכנה, ולאחרי זה הוא משלח את הלא לשמה, והוא לוקח את הבנים. מה זה הבנים? ההבנות דקדושה, מדרגת הלשמה, מה שהוא השיג על ידי זה שהוא פעל ביגיעה בלא לשמה, כדי להגיע ללשמה, בשביל הבנים, שזה סודות התורה, את זה הוא כן לוקח. את הלא לשמה הוא משלח, כמו שאברהם היה צריך לשלח את הגר, כי היא רק הייתה הכנה לגבירה, לפנימיות. למען יתבלח וארכת ימים. מה זה אריכות ימים? ככלל, איפה שכתוב אריכות ימים? הכוונה, רוח המזגן. ככלל, איפה שכתוב אריכות ימים בתורה, הכוונה למדרגת החוכמה. אז הציפור, המצווה, אני מוכרח כל עוד אני בעולם הזה, יותר מזה אפילו צדיקים גדולים, כל עוד הם בעולם הזה, הם חייבים לקיים את המצוות בכל הבחינות שלהם, גם בזמן והמקום, אבל הם עושים את זה רק כגירוי. הגירוי הזה מגרה לי את התודעה, ואז אני פושט את הצורה הרוחנית שנמצאת בחומר הגשמי, שהוא אשליה אגב, אבל לכן התורה נתנה לנו מצוות מוזרות. ספר תורה כתוב על אור של בהמה, דבר כזה קדוש, לא, כי זה סוד, אור זה בחינת עשייה, הכל, היא כאילו לוקחת התורה, לוקחת את החומרים הגשמי, והיא מסדרת אותם בדמיון לעולם הרוחני. וברגע שהם בדמיון, אני יכול לפשוט מהם את הפנימיות. אבל את הפנימיות שאני פושט מהם, אני לא יכול להלביש אותך בחזרה במראה הגשמית, בזמן והמקום. כמו שאומר רשב"י, אם התורה היא סיפורים, לאומות העולם יש סיפורים הרבה יותר יפים. אלא אני לוקח את הצורה הרוחנית, ואני מלביש אותה בחומר רוחני מעבר לזמן ומקום. שזה נקרא ביה דקדושה, או חלילה דטומאה. ששמה נמצאים חומרי הגלם האמיתיים. והחומר גלם בעולם הזה, זה בכלל אשליה. אשליה מוכרחת, בעיקר בתורה ומצוות. אני רואה שהמצלמה עושה ברוגז איתנו היום, אבל נסתדר. לכן, זה כל הסוד של המצוות בעולם הזה. הם באו לגרות ולחבר אותנו לפנימיות. אבל זה לא מספיק, אנחנו צריכים לחדור לנקודה הפנימית, להגיע למדרגה הרוחנית של המצווה, כמו שאני תמיד אומר. קיימנו כל כך הרבה מצוות בגלגולים הקודמים, כמעט את כל המצוות, אפילו היה בית מקדש, אז גם מצוות של בית המקדש קיימנו. אפילו אפר פרה אדומה קיימנו. אז מזמן אנחנו חוזרים כל הזמן בגלגולים. הרי קיימתי את המצווה, קיים אותה 2,000 פעם, מה ישתנה פה? אלא לא. עד שאני לא משיג את הנרן חי, שזה אומר הפנימיות של המצוות, שזה נקרא סודות התורה. אז אני צריך עוד פעם קיים את המצווה. זה כמו במכון כושר. אם אני ארים 2,000 פעם גרם, שריר לא יגדל. צריך להרים 10 גרם, 20 גרם, 30 גרם. צריך לתת לשריר להתפתח. אבל אם אני מקיים את המצווה רק בנגלה שבה, רק בחיצוניות שבה, זה כמו שאני מרים 10 גרם כל החיים. אז נכון, זה מזרים לי דם, זה ישמור עליי, יקיים אותי. אבל זה לא יביא אותי להשיג את שורש נשמתי. מה כן יביא אותי להשיג את שורש נשמתי? להרים את המשקל. במה מתבטא המשקל? בלשים עוד חומר גשמי?
לשים עוד ציציות למשל, לשים עוד ביצים בקן לציפור? לא. הגירוי צריך להיות סביר, או בבחינת זה לי ואנווהו, גירוי זה גירוי. לעשות מה שצריך. אבל עיקר ההתקדמות תהיה בכוונה, ברגש, בנשמה שבמצווה. ושם זה לא נגמר. זה כמו באהבה, כמו ביחסים. יכול להיות שיש לכם בבית את כל הכסף, את כל הזהב, את כל הבניינים, כמו הסלבריטי, כמו הזה, והם כל הזמן מתגרשים, כל הזמן רבים. למה? כי יש להם הרבה חומרים גשמיים, אין להם חומרים רוחניים. והחומר הגשמי מצד עצמו הוא דבר מת, הוא דבר שהוא נפרד, שאין לו נשמה. לכן עלינו להתעסק בחומרים האמיתיים. אז כל זה אמרנו בהכשר לשיט אלפי שנה. גם העניין של גלגול נשמות, אני שומע הרבה הרצאות על פניו של קבלה, שמסבירים את זה בחיצוניות, כי באמת חסר להם את היסודות של שפת הענפים. אבל גם גלגול נשמות, חייב להעביר את זה, להבין את זה מעבר לזמן ומקום. בפנימיות, בגוף אחד. אז אם כתוב שאדם מתגלגל בדבורה, זה אומר שהוא מתגלגל בקו שמאל. כתוב שהוא מתגלגל בחמור, זה אומר שהוא מתגלגל ברצון חומרי. אבל פיזית האדם לא התגלגל בבהמה. כאילו, האמת שפיזית האדם גם לא מגולגל בגוף הגשמי. זה לא פיזי, זה רק משל, אבל ברצון של עצם של בהמה, כאילו ממש בבהמה, כמו שנבין את זה בשפה הפשוטה שלנו, זה לא יכול לקרות. למה? כי זה לא תורת הדרוויניזם פה. האדם מייצג מדרגה שנקראת זירן פינדה הצילות, מדרגה שהיא כלל. היא אף פעם לא הופכת פתאום להיות בהמה. היא אף פעם לא הופכת פתאום להיות, תמיד הוא נשאר, כל פרט כפוף לכלל בו הוא נמצא. כל הבא מתחילת הצילותו אינו משתנה לעולם. האדם זה נשמה מיוחדת בפני עצמה, בצלם אלוקים. האדם תמיד מגלגל באדם. למה? כי זה הסימן לזירן פינדה הצילות. רק יכול להתגלגל, להתנהג כמו בהמה. לפעמים אפילו לעשות מעשים של בהמה. זה דברים שהם די פופולריים בדורות האחרונים. אבל הוא עדיין יהיה בתוך האדם. אבל זה לא פחות סבל. אומר הרבש, נגיד בעלי השגה שהתגלגלו במדרגת אדם, שזה מדרגה עצומה, ונפלו ממדרגת האדם שבהם, למדרגת בהמה נגיד, הם זוכרים את האורות העצומים שהיה להם בעולם הרוחני במדרגת האדם, ועכשיו הם רואים שהם נהנים מדברים חומריים כמו בהמה, והסבל שלהם עצום. עצום מאוד. למה? כי היה להם אור רוחני עצום, ועכשיו הם ירדו להתעסק בדברים מאוד מאוד חומריים. יש לנו פה בעיה, במצלמה אני כבר חוזר. חזרנו. לכן, זה, האמת שזה לא כזה סוד, אבל אולי זה סוד למי שלומד בנגלה, אבל בדור הזה זה דווקא דבר שהוא גלוי. כל העם, לאט לאט יותר מדברים על זה, אבל התורה היא לא תורה דעשייה. התורה היא רוחנית, כמו שאומר בפרשת בעלותיך, התורה היא סודות עצומים וגדולים. התורה היא ממש ממש לא גשמית. אלא, זה הכל משלים לדברים מעבר לזמן ומקום. כמו שאומר רבות בזוהר בעלותיך, כמו שאומר מבוא לספר הזוהר, כמו שאומר לפני תחילת הטס בעל הסולם, שהמקובלים השתמשו בהם כסימנים באלמה, לרמז על שורשיהם העליונים.
אבל אומר שמי שלא מסיק את השורשים העליונים, יהפוך את ידיו ורגליו בלימוד, בתורה, ודומה לאדם שעוסק בענייני העולם הזה ולא מכיר את עסקי העולם הזה. לכן עלינו ללמוד את הדברים מעבר לזמן ומקום בצביונם הרוחני, ובגדול, בדורנו בעיקר לומדים את זה דרך פנימיות התורה וחוכמת הקבלה, ואז לאט לאט אנחנו גם מתמירים את זה לנפש שאנחנו לומדים, הרי הלימוד זה לא עניין טכני. הלימוד הטכני הוא רק אמצעי, הוא רק סימן, אבל לימוד זה צורת חשיבה, צורת תפיסת מציאות. אז לאט לאט אני, דרך הסימן הגשמי, דרך הכוס מים, דרך התפילין, דרך השמש, אני יודע לפשוט מהגירויים האלה רצונות רוחניים מעבר לזמן ומקום. ואז זה משחק אחר לגמרי. אבל התפיסה הגשמית הרגילה, וזה בכוונה ככה, זה קליפה ששומרת גם על הפרי, ועוד הרבה סיבות שדוברו בשיעורים המתאימים, כאילו אני תופס את הדברים רק בזמן ובמקום, בצורה חלקית, בצורה נפרדת, כל שעה בשעון היא עומדת לבד, וברוחניות הכל זה בעת ובעונה אחת. היום והלילה הם ביחד, זאת אומרת אם אין לי יום, אם אין לי לילה, אין לי יום, כי בלי כלי, בלי חיסרון, אני לא מרגיש את האור. אבל בזמן ובמקום זה כאילו נפרד, פעם אני עצוב, פעם שמח, פעם אני כלי, פעם אני... או, הפרטים בכוונה מפוזרים, אבל נתן לנו את האפשרות להתאמן ולתקן בסוד הגדול של הזמן והמקום. אוקיי, אז אנחנו נמשיך בכתוב, רק היה חשוב לי להבין שאנחנו לא מדברים פה על שיטה לפשני גשמיות, אם כי כסימן כן אפשר לדבר על זה, ורואים הרבה דברים באמת בסימן מאוד יפים, כמו שהזוהר אומר שקליפת ישמעאל תשלוט בהר הבית, דהיינו שהמשפיע בעל מנת לקבל ישלוט ברצון דקדושה, אבל רואים גם בגשמיות כסימן, נגיד האסלאם שולט בהר הבית, שהם באמת, התורה שלהם זה להשפיע מנת לקבל, או בתכלית שלהם, בשאיפה שלהם, להשפיע בעל מנת להשפיע. אז רואים שהדברים קורים, אבל יש גם דרך, הצדיקים יודעים את זה, איך לפרש בדיוק, אבל צריך להבין שהזמן והמקום זה כמו מראה שבורה, זה כמו אור מגיע להם מגלקסיה מאוד מרוחקת. אז הוא גם נשבר באור, בדרך, הוא גם, איך זה נקרא, כדור, שאור עובר בריק, הוא, יש לו את מהות האור, אבל שעובר בתוך חומר, אז הוא עובר בצורה יותר איטית. לכן, זה המצלמה פה, אני מקווה שבשידור הזה יצא בסדר. לכן, אז כאילו הרוחניות מתראה אלינו, דרך המראה הגשמית, המראה כזאת רחוקה, שעד שהדברים קורים, עד שהם מתבטאים, עד שהם... זה כאילו לא מדויק, זה לא סיבה ותוצאה, אין קשר של סיבה ותוצאה בין הרוח לגשם, יש קשר של ענף ושורש שעובר דרך מסננת של זמן ומקום. עכשיו, מקובלים עצומים, הם באמת יודעים גם לפשוט, זה נביאים עצומים, אפילו הם עד כדי כך גדולים, שהם יודעים כאילו אפילו לפשוט את הסימן הגשמי, ולראות את הקשר הרוחני שלו, או גם לראות איך הרוחניות מתבטאת בגשמיות. הם לא עושים את זה על כל שטות, יש גם עניין לא לעשות את זה, אבל על דברים כלליים, כמו נבואות, כמו מהלכים קוסמיים, כמו שבעל הסולם אמר, שניתנה לנו ארץ ישראל, זה סימן לתחילת הגאולה, הזדמנות לגאולה, המקובלים יודעים לעשות את זה, אבל זה אמר, שרק הזדמנות לגאולה, זה עדיין לא הגאולה. כמו שאמרנו, זה שהמציאו אינטרנט, זה לא אומר שכולם מחוברים. אז צריך ללמוד את כל דבר במקומו, וזה חוכמת הקבלה מלמדת אותן. אוקיי. ההקלטה פה לא עובדת לי טוב, אבל אני מקווה שהשידור בסדר. נמשיך בכתוב. כתב האריז"ל בעץ חיים שער הניקודים, שסיבת השבירה הייתה מטעם שהיו אורות גדולים וכלים קטנים, ולא יכלו לסבול האורות. ואמר זצ"ל בתס חלק ז' מפרש, היות שהאור היה גדול מדי, שלא יכלו לקבל אותו בעל מנת להשפיע, לכן נשברו. ועל כן אומר האריז"ל, שכלים דפנים וכלים דאחוריים נשברו יחד ונתערבו זה בזה. ומהכלים שנשברו, יש כלים שאפשר לברר, והם מתבררים ומתקנים על ידי עולם האצילות. וכן אומר, אשר מה שמבררים
רק כלים דפנים, ומזה יוצא הקטנות דאצילות. והגדלות דאצילות מבררים רק מה שהכלים דפנים נכללו מהכלים דאחוריים, אבל המלכות עצמה נגנזה ברדלה. ובערב שם כלים דפנים הם כלים דהשפעה. בכלים אלו יכול להאיר רק אור דחסדים, וזה נקרא קטנות. כי מאיר במדרגה חבת חגה דכלים, וחגת נעיד אירות, וחסר נעיד דכלים וגרד אירות. זאת אומרת, ביחס לשלמות הרוחנית, כי זה אורות עצומים, גם הקטנות דהצילות זה אור מטורף, שאפילו לא נתפס, ביחס למדרגות שאנחנו מכירים פה, שזה פירורים, אבל ביחס לשלמות הכללית, זה אור שהוא קטן יחסית, זה אור, זה נקרא רק קטנות. ולכן, יש כלים דפנים, שזה רצונות השפעה, יש כלים דאחוריים, זה רצונות דקבלה. אז זה אומר שהקטנות היא באה מהכלים דפנים, והגדלות היא באה מהכלים דאחוריים שהתכללו בכלים דפנים. זאת אומרת, זה כמו אחר בדליה, כמו רצון לקבל, שהתכלל ברצון להשפיע. וכבדיחה, נגיד, זה כמו נגיף מוחלש. זאת אומרת, זה רק חלק מהרצון. אז כבר מדרגה גדולה. אבל זה חלקי ביחס לשלמות הגדולה. ובשביל השלמות חייבת המלכות, מלכות די אינסוף. גדלות כלי הקבלה, שהיא נגנזה ברדלה. זאת אומרת, בקדושה היא גנוזה, היא עובדים איתה בצורה נסתרת, אי אפשר להשתמש בה. משתמשים בה רק כדי לעורר את הרצון, ואז עושים תיקונים בסוד מנעולה ומפתחה של הקו האמצעי, ובהם מקבלים את האור. אבל אי אפשר לקבל אותו במלכות עצמה, כי זה יגרום עוד פעם לשבירת בכלים ונפרדות. בתאומה כן מנסים לקבל את האור על הרצון הגדול, בתאומה הרוחנית. בתאומה הגשמית מנסים, אבל גם בתאומה הרוחנית מנסים, אבל להם אולי יש סיכוי קצת יותר להצליח לזמן מוגבל, אבל גם ישבר בהתאם. ובתאומה הגשמית מנסים לגרד את זה. פעם ידעו לעשות את זה יותר. היום מנסים לעשות את זה דרך כל מיני דברים קיצוניים שעושים בחיים. זה יכול להיות דברים קיצוניים בתאוות, זה יכול להיות דברים קיצוניים בטלוויזיה, אפילו בסדרות, במשחקים, בספורט. מנסים כאילו בלקחת סמים כדי לגרד את התודעה חזק. היום גם חושבים שהאהבה היא דווקא פתוחה. היום אני מביא את זה כמשל, כי אנחנו צריכים לדבר בשפת הדור. היום כאילו מאמינים אנשים במערכת יחסים פתוחה. כבר לא מאמינים בברית הנישואין. מנסים כל מיני דברים קיצוניים כאילו כדי לקבל את האור, כי באמת האור לא נמצא בשגרה. אבל גם ככה לא מקבלים את האור, הפוך, ככה גם מסתלק יותר אחר כך וגם מפיל יותר למטה. אבל מנסים. אבל בקדושה זה לא עובד ככה. בקדושה יש דרכים לקבל את האור, תיקונים שצריך לעשות כדי לקבל את האור. ונכון שהתיקונים האלה מחייבים יגיעה רבה ועבודה פנימית וטהרה אמיתית, אבל דווקא שם שמקבלים את האור, האור נשמר. וגם כשהוא עולה למעלה, כי נותנים לנו מדרגה חדשה להתאמן עליה, זה כמו שהמאמן במכון כושר שם לי עוד משקל על המכשיר או על המשקולת, ואז אני מרגיש כאילו שאיבדתי את הכוח. למה? כי יותר קשה לי להרים. אבל לא באמת איבדתי את הכוח. יש לי עדיין את הכוח, אני פשוט מרים משהו יותר כבד, אז אני מרגיש יותר כבד. אבל בעצם אני מרגיש יותר כבד למדרגה יותר גבוהה. אבל בתאומה זה כאילו נקרא לי השריר. ואז קשה לי, לא בגלל שאני מתקדם, קשה לי בגלל שנקרא לי השריר. אז זה קושי של קלקול, זה לא קושי טוב. לפעמים צריך לעבור דרך זה, יש לזה גם מטרה. אבל הדרך היא דרך הקדושה, דרך הקו האמצעי. זו דרך התיקון הנרצית. רק זה איך שדורשת עבודה, טהרה, הגיעה, והקדוש ברוך הוא גם לא עושה הנחות בדברים האלה. ויש תהליך שלם, כל סיפורי התורה, זה בעצם מסע רוחני שאדם צריך לעבור כדי להשיג את המדרגות העליונות שהתורה מדברת עליהם, שהזוהר מדבר עליהם, שהם נמצאים מעבר לזמן ומקום, מהיעדר חילוף ותמורה, בעולם הרוחני. והתורה בעצם מלמדת אותנו להשתמש בסימנים הגשמיים כדי לגרות את, התודעה הרוחנית, ואחרי שגירינו את התודעה הרוחנית, שם אנחנו מקבלים את האור, בכלי הרוחני, כי יכול להיות לי את כל המצוות בעולם, ויכול להיות את כל הכסף בעולם, ואת כל הבתים בעולם, ואני גר בארמון, אבל אין לי רגש לדבר. רגש זה בעצם הכלי או ההערה הפנימית, במסגרת המשל שלנו.
אז אני מרגיש ריק. אני יכול להיות עם 1,000 נשים, 1,000 תאוות, ואני מרגיש ריק. למה? כי האור אף פעם לא נמצא בחיצוניות. האור נמצא בפנימיות, בנשמה. החיצוניות היא רק גירוי. נכון, נכון. יכול לשתות 2,000 כוסות קפה, אז יהיה לי יותר אנרגיה. זה לא עובד ככה. לכן אנחנו צריכים להתעסק בכלים האמיתיים, שהם מעבר לזמן ומקום. לכן צריך להזדרז, באמת, כל עוד האדם, וזה כולנו ככה, אבל כל עוד אנחנו מסתכלים בעולם הזה, אנחנו כאילו כמו ילדים שמשחקים בצעצועים. וצריך לעלות לכיתה א', אי אפשר לשחק כל היום בצעצועים, אבל כל אחד זה, יש בחירה בעניין הזה, זה כל אחד בהתפתחות שלו. אוקיי. כלים דאחורי נקראים כלים דקבלה, שהם צריכים לאור החוכמה. המכונה אורות דגר, שהם אורות דגדלות. שנייה, אני כבר חוזר. רק רוצה לבדוק שהשידור בסדר. אוקיי. כלים דקבלה צריכים אור דרך חוכמה, למה? כי הם, זה כלים של השתוקקות, של אהבה, כשהם מתוקנים. אז עד שהם לא מקבלים את האור שלהם, אז הם לא יהיו מתוקנים. התיקון שלהם הוא ליהנות, אבל הם צריכים תיקונים. המכונה אור דגר, שהם אור דגדלות. ואומר האריזל שהכלים האלו לא יתבררו בשיטה אלפסנה. וזה סוד מלכות נגנזה ברדה. זאת אומרת, זה סוד בירור הניצוצות. אני לוקח את הרצון, מביאים לי את כל החבילה. למה? כדי שאני אהיה שותף מלא לתיקון. אבל אני צריך להסיר את הפסולת. לכאורה, זה פסולת כרגע מבחינתי, כי אני לא יכול להשתמש בזה. אבל הפסולת הזאת היא לא באמת פסולת. זה חומר גלם מאוד גדול. פשוט אני לא יכול להשתמש בו. אנחנו רואים שהחיפושיות חוגגות מאוד על פסולת שיש, ועושים ארוחת גורמה, כי בשבילם זה לא פסולת. אבל בשביל אדם זה פסולת. אז אנחנו מסירים את הרצונות הקבלה שאי אפשר להשתמש בהם. זה נקרא לגנוז את המלכות ברדלה, או להסיר את לב האבן, זה גם נקרא. ואז אנחנו לוקחים את הלמד מבחינות, את הרפח ניצוצין, את הכלים דפנים, מה שאנחנו כן יכולים להשתמש בהם, ובהם אנחנו משתמשים. דומה למה שהגוף עושה, מערכת העיכול עושה, שהיא לוקחת מה שיכולה להשתמש, מה שלא יכול, היא בוררת החוצה, ואם היא לא מצליחה לברור אותו, זה נהפך לרעלים בגוף, לשומן, לפסולת. כן, משל. אז ככה אנחנו צריכים לעשות עיכול רוחני לדברים שאנחנו מקבלים. וזה סדר התיקון. ושואל באור פנימי, אם אנו שם כלים דקבלה, איך יש אורות דגר, איך יש גדלות שהוא אור החוכמה באצילות? שואל, אם אין כלים דקבלה, אז איך יש גדלות באצילות? הרי בשביל גדלות אני צריך השתוקקות עצמית. הוא משיב שגדלות דאצילות אינם מכלים דאחוריים בעצם, אלה שגדלות דאצילות הם כלי השפעה מבחינת מה שנכללו מכלים דאחוריים בעת שנשברו ונפלו לביאה. אוקיי, אז הוא מדייק אותנו יותר פה, שהגדלות היא באה ממה אפילו זה לא מה שהאחוריים התכללו בכלי השפעה, אלא זה מה שהכלי השפעה התכללו בכלים דאחוריים, עד כדי כך. שזה שוב, מדרגות עצומות ביותר, רק ביחס למדרגה הכללית הרוחנית שצריך להשיג, אז זה חלקי. ביחס למה שאנחנו מכירים פה, זה כמו אור השמש ביחס לקלוריה בקוס קפה. אבל ביחס לגלקסיה זה לא הרבה. ביחס לאינסוף זה לא הרבה. אבל בסדר, יש תהליך. אז זה נותן את הגדלות דאצילות. לכן גדלות דנשמה, ומהכלים דפנים שנכללו מכלים דאחוריים שנשארו בבריאה. ומכלים דפנים שנכללו ביצירה. על ידי שמבררים אותם, מושפע אור החיה באצילות. וכשמבררים הכלים שנכללו בעשייה, מושפע לעולם האצילות מוחין דיחידה. זאת אומרת, הרי אנחנו בצמצום ב', אז איך יש חיה, יחידה?
אז זה רק בהתקללות, זה לא בעצם. אבל זה מדרגות עצומות, וחייב לעבור דרכם גם. אבל אומר, כל זה בזמן ההכנה בשביל אלף השנה. אבל באלף השביעי, שנקרא וחד חרוב, אוקיי, השידור מסדר בינתיים. אבל באלף השביעי, שנקרא חד חרוב, היינו שצמצום ב' יתבטל, ויעירו כל העשר ספירות. שם זה כבר גר. מה שאין כן, אלף השביעי בבחינת שיעית אלף השנה, שזה שבת, שהיא בחינת מעין העולם הבא. לא נקרא חד חרוב, משום שהצמצום ב' לא מתבטל, אלא הוא נשאר. והגדלות דה הצילות הוא רק על ידי שכלי קבלה עולים למקום הצילות. מה עוזר לי את כל זה בחיים לדעת את הדברים האלה? אלא זה עוזר ברמות עצומות. פשוט צריך להכיר את העולם הרוחני כדי להבין איך זה משפיע. אבל זה גם מבחינה גשמית זה כאילו עוזר. כי כל המציאות בנויה ככה. שיש דברים שאני יכול להשתמש בהם, יש דברים שאני לא יכול להשתמש בהם. יש דברים שאני חושב שאני יכול להשתמש בהם והם מזיקים בי, או שאני לא יודע אפילו שהם מזיקים לי. כי אומר שאחרי חטא אדם הראשון, בירור מר ומתוק נפגע. ואפשר לבדוק רק על ידי בירור אמת ושקר. אנחנו רואים שרוב התועלת שמגיעה לאדם זה מהשכל שלו. אם היה הולך לפי הרגש, היה הרבה טוב עבור במציאות. מבחינה גשמית, לא רוחנית, זה ודאי. לכן, יש, הוא כמו איך אתה נוסחה, איך האטום בנוי, איך האטום הרוחני בנוי. זה שמאל, זה ימין. אתה מחבר אותם, יהיה ביקוע גרעין, יהיה פיצוץ. אם אתה מפריד את מה שצריך, אתה משתמש מה שצריך, כך יהיה לך רצון מאוזן. כמו ככה קצת גשמקת, האלקטרון זה קו שמאל, פרוטון זה קו ימין, ניוטרון זה קו אמצעי כי הוא מאוזן, ככה בנוי אטום, שמתחברים למולקולה, לגוף, וכן הלאה, בצורה מאוזנת. אני אקח משהו שהוא יעשה לי קרינה, יעשה לי שבירה, לא עוזר לי. אז כמו שבעולם הגשמי, הידע המדויק, הטהור של המדע, מציל חיים, מסדר את כל המציאות, ככה הידע הרוחני מציל את הנשמה. אבל בגשמיות, אומר בעל הסולם, שאנחנו מקבלים את הידע באופן אוטומטי של הקיום. אבל ברוחניות, אנחנו צריכים להשיג את זה כדי שנוכל להשתמש בזה. שם צריך לעשות עבודה כדי לגלות את זה, זה לא בא בחינם. יש זיווג תדיר ולא פסיק שזה מאוד כללי, אבל מעבר לזה, האדם מתפתח על פי מדרגת הידיעה שלו. כמו שאומר שתינוק, רק שמקבל את המוחין, אז הוא גם יודע ללכת. למה? כי אחרת היה קופץ לאש, כי הוא לא מבין בין טוב לרע. אז אותו דבר בעולם הרוחני, רק שהאדם מתפתח ועולה בדעת, לא בידע, בדעת. דעת זה מלשון חיבור. זה ידע שאני מחובר אליו, לא ידע חיצוני. אז גם בהתאם, הוא עולה במדרגות הרוחניות. יש עניין גם שהזמן הגשמי אין באשליה ואין במושג הרוחני שלו, שזה נקרא קליפה והסתרות, הוא בעצם עושה לי הסתרה, ואז אני לא מרגיש את העונש מיד. כמו בדן אוכל מלא שטויות, כואף לו הבטן מאוד אחר כך, הוא משמין וזה, אבל באותו רגע הוא לא מרגיש את הנזק. זה בגלל הקליפות, בגלל הקלקולים, ובגלל ההסתרה. זה נותן גם את עבודת הבחירה. אבל צריך לדעת להשתמש בזה נכון. אז הדברים האלה הם, זה כמו נוסחאות רוחניות מאוד חשובות, שיש להם המון המון השלכות, והם מאוד חשובים. הוא מביא אותם פה באופן כללי, אבל יש לדברים האלה השלכות עצומות. אפילו בחמצן שנושמים. אבל זה לא מעניין שמה, אלא זה מעניין מבחינה רוחנית, איך לנהל את הנשמה בעולם הרוחני. לכן אומר, והגדלות והצילות הוא רק על ידי שכלי קבלה, אוקיי, אבל באלף השביעי נקרא חד חרוב, ואני חושב שצמצום ב' יתבטל, והעירו כל העשר ספירות, מה שאין כן אלף השביעי בבחינת שיעית אלף השנה, לא נקרא חד חרוב, משום שהצמצום ב' לא מתבטל, אלא הוא נשאר. והגדלות והצילות הוא רק
על ידי שכלי קבלה עולים למקום אצילות. נמצא שביה במקומם יצאו לחוץ, מאיתם צמצום בית. עדיין הם מצומצמים, ועשר ספירות מהירים, רק במקום כלים דפנים, אני אקרא מקום אצילות. כי... עוד פעם, תקלונת. חזרנו. Okay. נמצא שביה במקומם שיצאו לחוץ מטעם צמצום בית, עדיין הם מצומצמים, ועשר ספירות מהירים רק במקום כלים דפנים, הנקרא מקום אצילות. ולפי הנעל יכולים לפרש, אלף השביעי הוא מה שמאיר בחינת הגר בשיט אלפה שנה. וזה כוונתו במה שאמר שיש אלף השביעי מבחינת שיטה אלפה שנה, מה שקראנו בהתחלה מדברי בעל הסולם. והוא נקרא מאן דאימא. מה זה מאן דאימא? היינו כלים דפנים שהם כלים דהשפעה, שממשיכים בחינת גר בכדי להשלים את העשר ספירות, וזה נקרא אחב דעלייה. שעד בזה תיקונים גם של עליית פרצופים ועליית העולמות, כדי להשיג את המדרגות האלה. אבל הוא לא מסביר את זה כאן, זה לא המקום. ומה שאימא היא בחינת התערותה דל אלה, אפשר לפרש על פי דברי אריזל במבוא שערים וזל, בפעם הראשון עלו עמי נוקבין, שלא על ידי זון, באבא ואימא וכו'. הוא מפרש המאמר זל טעם הדברים, היות ואחב דאבא ואימא מונחים בגולגלתא ועיניים דזון, לכן כשהעליון מעלה את האחב שלו, עולים גם הגלגלתא ועיניים דזון. וזה נקרא התערותה דלעלה, שהוא על ידי העליון, אבל זון על ידי עצמם אינם יכולים לעלות. וכאשר התחתון עולה לעליון, הוא מקבל שם בחינת השפעה, שהוא בחינת עליון, שהוא עניין שיתוף מידת הרחמים בדין, והוא מטעם שמלכות מידת הדין נכללה בבינה, מידת הרחמים, שעניינו כלים דה השפעה. שזהו מידתו של הבורא, שהוא כולו להשפיע. נמצא לפי זה שבכדי לקבל את הכלים די ההשפעה, הוא על ידי העליון. וזה נקרא התערותה דלעלה. היינו שהעליון מעלה את התחתון כדי שיקבל כלים די בינה, שהיא כלים די ההשפעה שנקרא מידת הרחמים. לכן זה נקרא התערותה דלעלה. למה? כי העליון מעלה... את הגלגלת בעיניים של תחתון. אז זה כאילו עלייה מצד העליון. אבל אומר, ואחר כך בפעם השני, היינו אחר שכבר יש לו כלים די השפעה, הוא עולה מעצמו כדי לקבל כלים די קבלה, הנקרא מידת הדין. וזה נקרא התערותה דלתתה. ועל ידי זה מסיק בחינת גר, שהוא נקרא אלף השביעי. אבל בבחינת אחב דעלייה, כמו שאמרנו. ואין זה אלף השביעי ממש, היות ומלכות נגנזה ברדלה, אלא שהוא אלף השביעי מבחינת שיטה אלפה שנה, שהוא עדיין מאן דאימא, הנקרא מלכות הממותקת בבינה. וזה מה שכתב בזוהר, בגין דה אמר, ראו אתה כי אני הוא, ואין אלוקים ממדי, דנתי לצה מינה, לא איתלה ולא שותפה וכו'. והמור מבאר שם בסולם, ובגמר התיקון, כשהתגלה הכתוב הייתה לראש פינה, אז התמר, ראו אותה כי אני הוא. המלכות מכונה אני. וכיוון שהמלכות את צמצום א' תקבל הזיווג הגדול, היא התגלה בעולם כי אני, בשיט אלפה שנה שהייתה משותפת במידת הרחמים, ועצמותה הייתה נעלמת,
אני הוא, דהיינו, אני דצמצום א', שזה אחת במקומם, אחת בעצם, עצם הרצון לקבל הגדול של האינסוף, שהוא גילוי עצמותה של המלכות, ואין אלוקים ממדי, דלת לה תנינה דנטיל עצה מיני, כי אני המגולה בשיטה אלפי שנה, הייתה צריכה למדרגה שנייה, דהיינו לבינה, שזה התקללות, לקבל ממנה עצה, דהיינו תיקון, מה שאין כן אתה, איני צריך לקבל עצה משני, כי אני מושלמת בכל צורכי מעצמי, ולא שותפה, שאין לי עוד שיתוף דמידת הרחמים, בהיות הדין שלי מתוק במתיקות השלמות. זה לא שעצם המיתוק יתבטל מכיוון שאין עדר ברוחני, אלא הכוונה שיהיה למלכות את המיתוק במקומה. היא תהיה, זה כמו מיעוט הלבנה, שהיא תחזור להיות גדולה, והיא תחזור להיות שלמה ועצמאית, אבל בהשוואה צורה לבעלה, שכרגע היא לא יכולה לעשות את זה, אלא היא צריכה לקבל תיקון מבינה, היא צריכה להיות תחת בעלה, וכן על דרך זה. אבל בגמר תיקון, הבריאה, הירח, הלבנה, היא תרגיש את ההשתוקקות של האינסוף, את ההשתוקקות השלמה, אבל יהיה לה את המסך ואת השוואת הצורה להחזיק בזה באהבה מלאה. אבל כרגע היא תישבר אם היא תעשה את זה. אז יש תיקונים מוקדמים. אבל מצד שני, איך יהיה אהבה? הרי לאהבה ציחור חוכמה. אז אמר לנו שכאן נכנס העניין של חפ דעלייה, שזה רק תיקון דרך הבינה על ידי התקללות. שזה שבת של מעין העולם הבא. למה אומרים ששבת היא מעין העולם הבא? כי זה שבת של שיטה אלפי שנה. זה שבת שהיא רק התקללות. אבל בגמר תיקון תהיה השבת האמיתית בבחינת אלף עשירי, שזה אומר שבת של גר. של שלמות אינסופית. אומר, כן, בעיות הדין שלי מתוק במתיקות השלמות, ולא חושבנה, פירוש, המסך המשותף במידת החמים דבינה, מכונה בשם חשבון. כי חשבון הוא מלשון מחשבה. כמו שאמרנו, היוונים לא המציאו את המתמטיקה. המתמטיקה זה שפת הספירות, השפה המופשטת, דהיינו השפה הרוחנית, לכן חשבון זה נקרא, איך אומר, בקהלת, במשלי, איך הוא אומר, אלוקים ברא את האדם והם עשו חשבונות רבים, משהו כזה. דהיינו חשבונות, הכוונה, זיווג דעקה, עבודת המסכים. לכן אומר חשבון הוא מלשון מחשבה, שהוא שם הבינה הממתקת את המסך, ואומרת שמעתה איני צריכה עוד לחשבון הזה. דהיינו לא צריכה לו במקום הבינה. זה לא שלא צריכה להמתקה. היא חייבת את ה... היא גם אין עד הרוחני, ההמתקה תישאר לה. אבל היא לא צריכה את זה במקום הבינה, אלא את ההמתקה במקומה עצמה. עד כאן לשונו. וזה חילוק בין אלף השביעים מבחינת שיטה אלפי שנה לאלף העשיריים. וענן מה נענה הוותרה שומה לוקחו, אשר זכינו לראות אפס מה קצה גדלותו, דיינו של בעל הסולם, ואיך נוכל לעלות בער ונגוע בקצהו להתקרב לרום מעלותיו? כי כמו שאמרנו, המקובלים לא מדברים מה שהם לא משיגים. כל מה שלא נשיג, לא נדעו בשם. אנחנו, הרשעים, המון העם, אומרים המון דברים שמאוד רחוקים מההשגה שלנו. בסדר, חזל התירו לנו. מתוך שלא לשמה יבוא לשמה, כל העולם ככה מתנהל. אנחנו שמים הרבה מסכות, אומרים הרבה דברים, ומרגישים הפוך לגמרי, מחייכים, אבל מבפנים שונאים לפעמים את הבן אדם. לנו יש הרבה מסכות, אבל אם נלך למקום החיובי, גם ברוחניות, אנחנו אומרים הרבה דברים שאנחנו לא משיגים אותם. אבל המקובלים, הצדיקים, נביא האמת, איך אומרים? לא מצאתי לגוף טוב אל השתיקה. מה שהם לא משיגים, הם לא מוצאים מהפה. לכן הוא אומר, אם בעל הסולם מספר לנו על אלף העשירי, זאת אומרת שהוא משיג את זה. דיינו, הוא השיג את גמר תיקון. אחרת איך הוא ידבר איתנו? כי הם לא מדברים מה שלא משיגים. דבר גדול, לכן הוא אומר, ואיך נוכל לעלות בער ונגוע בקצה להתקרב לרום מעלותיו? חידושיו ודברי תורתו הקדושים מאירים כיום אמירתם, כמו שאומר שצדיק גדול במותו מבחייו. יש הרבה הסברים על זה אגב. אחד ההסברים, כשהוא מסתלק, הוא נותן לה
תחתונים, את ההזדמנות להיות שותפים ולגדול מצד עצמם, לכן הוא גדול במותו, בכך שהוא נותן לתחתון אפשרות לעשות תנועה מצד עצמו בבחינת התעורתא דלתתא. עוד הסבר שמסתלק האור יודעים להעריך אותו, ואת כל ההסברים שאנחנו מכירים. לכן, ועל כן אמרתי, דהיינו הרבש, מה נכבד היום בעגלות לאור עולם ספר זה? דהיינו, ספר מלשון ספירה, דבר המאיר את המציאות, ממאמרי האמור זצ"ל, ויהי רצון שדבריו הקדושים יפעלו עלינו להתקרב וללך בעבודת, בדרכי עבודת השם יתברך. ברוך שלום בן האמור יהודה לב אשלג זצוקל. אוקיי, ברוך השם, סיימנו את ההקדמה לפרי חכם, את הקדמת בנו של המחבר לספר פרי חכם, הקדמה חזקה מאוד, קצרה, אבל מכילה כמו שראינו את זמן תיקון וגמר תיקון בכמה דפים. בעזרת השם, שיעור הבא נלמד מאמר החירות. פרי חכם, כשמו כן הוא, פרי, זה נקרא תענוג, תוצאה. הוא בא ללמד אותנו להשיג את הפירות של מדרגת החוכמה, כי באמת הוא מדבר על כל הפרי חכם, על השגות, על נבואה, על רוח הקודש, על דקויות מאוד עמוקות בעבודת נפש, באמת לבעלי השגה או לכאלה שרוצים להשיג רוחניות, ימצאו בו המון המון פנינים, ממש ספר קודש קודשים, נותן השקפה ברורה, יסודות ברורים, המאמרים שבו קשים, האמת, לכן גם עוד פעם התקלקלה לנו הקלטה, שנייה אחת. אז השפה שבו קצת קשה, כמו שאמרנו, אבל זה ספר מאוד עמוק שנותן השקפה, יסודות ברוח הקודש, בנבואה, בעבודת המידות, ובעיקר בעבודה הפנימית. אז בעזרת השם, שבוע הבא נלמד מאמר החירות, אבל עד כאן סיימנו את ההקדמה של בנו של בעל הסולם, ובעזרת השם שנזכה, כמו שאמר פה, לקצה מהקצה של מה שבעל הסולם מדבר פה, ואז דרכנו תהיה ישרה ותעלה מעלה מעלה, הדרך העולה בית קל, אמן ואמן.